pas capable de rester. J'ai amouré au nord de Dulac. ואני רוצה לפני כן להסביר לכם איך הדברים עובדים בחיים. חיים זה לא תוכנית כבקשתך, כי אם זה היה באמת תוכנית כבקשתך, שכל אחד מה שהיה רוצה, היה רק לוחץ על הכפתור וזה יורד לו, אז כולנו היינו מיליונרים, אף אחד לא עובד, הבריאה הייתה נעצרת ולא עושים כלום. אז אני אתחיל קודם כל לפי הסדר. אני אדבר קודם כל מה זה ירידת הנשמה. לפני שהנשמה באה לעולם הזה, אז כבר נכתב לה הכל. הנשמה נכתב, השם שלה כבר נקרא. מתי תרד לעולם, באיזה זמן, באיזה שעה, באיזה יום, באיזה משפחה, ומה יקרה איתה לאורך כל החיים, וכמה זמן היא תחיה פה, ומתי תלך לעולמה. זה הכל כבר כתוב מראש. זאת אומרת שהרבה ביד שלנו אין הרבה מה לעשות, אבל יש גם מה לעשות. אנחנו יכולים לשנות דברים, וזה הכל תלוי בהתנהגויות שלנו, שתכף אני אכנס ליותר פרטים. אז קודם כל, לפני שהנשמה יורדת לעולם, היא נפגשת עם האלוקות, ויש מלאכים שהם מוסרים לה מה הייעוד שלה בעולם הזה, מה המטרה, לשם מה היא יורדת. ולאן היא צריכה להגיע במטרה שלה, וכדי להגיע גם למטרה היא מקבלת כלים. זאת אומרת, מה זה הכלים? אם אדם צריך להיות כדוגמה נגר, אז הנגר הוא צריך מסמרים, הוא צריך פטיש, הוא צריך בלוקים, הוא צריך את הכלים כדי לבנות בית, כן? אז אותו דבר גם הנשמה היא מקבלת כלים שישמש אותה לייעוד שלה, שאם האדם בא לפה להיות בתור אומן, אז הוא מקבל את הטאלנט, יש לו את הנתונים, הוא אוהב את המקצוע, הוא נמשך לזה, הוא יודע לצייר, יש לו את כל הכישורים לעיסוק הזה. אם מישהי צריכה להיות רקדנית, אז גם היא מקבלת את הגוף הנכון, כמו שגית, והיא מקבלת את האהבה ואת המשיכה למקצוע הזה, ואז הבן אדם מתחיל לעבוד במקצוע הזה והוא מצליח. למה? כי הוא הולך בשביל שלו. כל אדם יש לו את השביל שלו, מה שנכתב לו עוד טרם שהוא ירד לעולם הזה. אז ככה אדם מקבל את הכלים כדי שישמש אותו בחיים האלה. בשביל זה כל העולם יש אחד שנמשך לריקוד, אחד להיות דוקטור, אחד להיות עורך דין, כל אחד למשהו אחר. כפי מה שהוא מרגיש בפנימיות שלו, כי הנשמה של האדם היא זאת שמנחה אותו לאיזה כיוון ללכת. לפעמים אנחנו הולכים לכיוונים אחרים ואנחנו לא מצליחים, כי הלכנו לשביל שלא שייך לנו. אבל זה גם אני אכנס לזה אחר כך. העניין הוא שגם הנשמה כשהיא יורדת לעולם, כל הדברים האלה קשורים לגלגולים קודמים גם. עכשיו, בנוסף לייעוד שהנשמה מקבלת, היא מקבלת גם תכונות. שהתכונות הן יותר גם קשורים לגלגול קודם, זאת אומרת שאם אדם בגלגול הקודם היה לו מידת הכעס מאוד גבוהה, אז מורידים אותו עוד הפעם לעולם הזה, כאשר שמים לו ב-DNA של הנשמה את מידת הכעס. למה? כי הוא צריך לעבוד על המידה הזאת. כי אם לא הייתה בו את המידה הזאת, אז הוא לא כועס, אז אין לו מה לתקן, כי אין בו שום כעסים. אז כל דבר, גם כשאדם יש לו תכונות שהן שליליות, בוא נאמר, דברים מולדים שתבעו את זה כבר בנשמה עצמה, כדי שהאדם יבוא לעולם הזה ויתמודד עם התכונה השלילית הזאת. וכי אם אין לנו את התכונות האלה, אז אין לנו על מה לעבוד. אז אנחנו מבינים עכשיו שהנשמה יורדת, שהכל כתוב, אבל גם מצד אחד יש לנו חופש בחירה. אז אם הכל כתוב, אז זה פה חופש הבחירה ועל זה אני אקרא. עולם בנוי על שתי מידות, שזה נקרא דין ורחמים. הדין, יש בו שתי מידות, שזה יש דין רפא ודין קשה. שזה אומר שכל אדם בחיים האלה, יש תקופות שאנחנו עוברים דינים, שאנחנו נקרא לזה מצבים שמאוד קשה לנו בחיים. קשה לנו אם זה מבחינה כספית, אם זה בעיות עם ילדים, אם זה גירושים, כל מיני בעיות שאנחנו נקלעים להם בחיים, ולהרבה פעמים זה מחמת מידת הדין שעומדת על האדם.
כי כל העולם הוא בנוי על דין ברחמים, שזה שתי מידות. יש עוד מידה, שאני קוראת לזה פוטנציאל, שזה דין ברחמים ביחד, שאנחנו בפעולות שלנו אנחנו יכולים להפוך את זה מדין לרחמים או רחמים לדין. הרבה אנשים חושבים שדין שמגיע לאדם הם נבהלים, והם חוששים והם רואים את זה כדבר היום. אז ככה, קודם כל הדין הוא לטובת האדם. למה היא לטובת האדם? כי כשהנשמה יורדת לעולם הזה, הרי היא כבר סוחבת איתה מהחיים לפני כן דברים שהיא צריכה לתקן פה בעולם הזה. אנחנו באים לפה, אנחנו מוסיפים על מה שכבר היה לנו לפני כן. אז זאת אומרת, אנחנו נגיע למצב שכל פעם אנחנו מגלגלים לעולם, ואנחנו מוסיפים עוד עבירות, עוד שקרים, עוד גניבות, עוד לא משנה, כל מה ששייך לדבר שלילי, ואז במקום לטהר את הנשמה, אנחנו בוראים ממנה. המצב של הגלגול הוא אף פעם לא יפסק, כי אנחנו כל הזמן מוסיפים ומוסיפים. שמו לאדם שיהיה לו עליו דינים, שבזמן שהדינים באים לאדם, מה שלומך? תודה רבה, סליחה. אז בסדר, שבי. כשהדינים מגיעים לאדם, אז זה בסך הכל לטובת האדם, כדי לטהר את הנשמה. שבמקום להוסיף, האלוקות עוזרת לאדם לנקות את מה שהוא עוד המשיך והמשיך להוסיף בחיים האלה. אז ככה אנחנו נגיע למצב שהנשמה היא מטהרת, כי כל פעם שאדם מתגלגל ונפטר מהעולם, אז אם הוא תיקן, בוא נאמר, 10% מהנשמה, אז הנשמה, 10% מהחלק של הנשמה שמתוקה נשאר עם השורש העליון בעולמות העליונים, וה-90% זה יורד לעולם. מה-90% תיקן עוד 40%, 40% נשאר בעולמות העליונים, ומה שנשאר, ה-50% יורד לעולם, וככה עד שאדם משלים את כל הגלגולים שלו. עכשיו, אני לא אכנס לגלגולים של נפש, נשמה ורוח, זה אתם יכולים לראות ביוטיוב, או אם אני אעשה עוד פעם את ההרצאה הזאת, אז שם זה כבר יותר מורחב בנקודה הזאת. כי אנחנו היום לא פה בשביל גלגול נשמות, אבל אני מכניסה את זה לאלה שהיו שפעם ראשונה ולא מכירים את הנושא. אז ככה בעצם אנחנו מבינים שכל הדינים, כל הצרות שיש לנו בחיים, כל מה שקורה לנו זה לטובתנו. כי האלוקות גם אומרת שהאלוקות אוהב, הוא גורם לו יותר לסבול כדי שהוא יתאהר יותר מהר, ואז הנשמה שלו תחזור לשורש שלה במקום בעולמות העליונים. זה כמו, כדוגמה, יש לנו ילד, ואם אנחנו אוהבים אותו, והוא אוכל סוכריות, הוא מכניס את היד לחשמל, נגיד לו פעם, פעמיים, שלוש, ואחרי זה אנחנו נתחיל להרביץ לו, וזה לא יהיה מתוך שנאה, אלא מתוך אהבה, בגלל שאכפת לנו ממנו. אבל אם אנחנו לא אוהבים את הילד, אז תתני לו סוכריות, נכון? אז ככה, אבל את יודעת שאם את תתני לו, זה יגרום לו לששת ולבעיות עם השיניים, אז את מונעת ממנו, אם לא בשכל, אז בכוח. אז ככה גם לגבי המציאות הזאת. עכשיו, הדינים שעובד על האדם, אני צריך לצייר את זה, שלושה מצבים שבן אדם עובר בחיים. אתם רואים את זה או שאני אשיס את זה לאמצע? לאמצע. רואים? אוקיי. יש שלושה מצבים. עכשיו, זה נקרא מצב של פוטנציאל. זה דין וזה רחמים. שלוש מצבים כאלה כל אדם עובר בחיים. אבל כל אדם יעבור את זה בזמן אחר, בשנה אחרת, תלוי מתי הנשמה ירדה, תלוי מה הייעוד שלו, תלוי מה היה לו לפני כן ותלוי מה הוא הוסיף פה בעולם הזה. פוטנציאל זה מצב שבן אדם נקלע אליו ואז הוא רוצה לעשות דבר מסוים, אבל הדבר לא הולך לו. יש כל מיני עיכובים. כדוגמה, אני רוצה לטוס לארץ, יש לי כסף, יש לי כרטיס טיסה, אבל הבוס שלי לא נותן לי חופש מעבודה. אז זאת אומרת, זה מצב של פוטנציאל. ייתכן שאני אעשה, וייתכן שאני לא אעשה, כי אני תלויה בעוד דבר. אז זה נקרא פוטנציאל. עכשיו, יש עוד פוטנציאל אחר. נניח, את באה אליי לבקר אותי, כן?
ואני מעקבת אותך אצלי בבית, בכוונה, כי אני מסתכלת מהחלון ואני רואה שיש שם איזה אירוע שאני לא רוצה שתהיה חלק ממנו. אז אני מעקבת אותך בכוונה, כי את לא צריכה להיות באירוע הזה. אז את אומרת שגם העיכוב הזה היא לטובה. אז לפעמים אם יש לכם מצבים בחיים שאתם, יש לכם עיכובים ואתם רואים שהדברים לא הולכים, לא לדחוף בכוח. יכול להיות שזה מצב של פוטנציאל. זה לא מצב ודאי. אם זה קורה חלק, אז תמשיכו עם זה. אם זה, יש קשיים וצריך להילחם בקירות, תעזבו את זה. כי יש משהו שמונע ממכם להגיע. זה מזכיר לי כשהייתי בארץ עם הבנות שלי, ועשיתי הכל בשביל לטוס חזרה בתאריך מסוים. שלחתי אפילו את המזוודות 24 שעות, כביסה רטובה. הרי אז אפשר היה עם אל על לשלוח מראש. שלחתי, עשיתי הכל, וכולם אומרים לי לא תשארי, כי הילדה שלי לא הרגישה טוב. אמרתי לו, בסדר, אני אגיע ללוס אנג'לס, אני אקח אותה לבית חולים. בדרך לשדה התעופה, היה לה איזו בעיה עם העין, התחיל להתנפח, להתנפח כך, בקצב מדהים. התחיל לעלות לה ל-42, והתחיל לראות, ועשיתי יוטורן ישר לבית חולים. הייתה שם שבוע ימים עם אינפוזיה, אנטיביוטיקה. באותה שעה שהייתי צריכה לנחות פה, הייתה את האפריקה הגדולה שהייתה, וכל המטוסים אמרו כולם ייסעו לאריזונה, הם נחתו באריזונה ובכל מיני מדינות אחרות, לא פה ב-94, אם אתם זוכרים את זה. כן, אז בשביל זה אני אומרת, לפעמים שיש לכם עיכובים עם דברים מסוימים, אל תדחקו בכוח. אנחנו צריכים עדיין להשתדל, לנסות, להתאמץ, לעשות דברים. אני לא אומרת לשבת בבית ולחכות, כן? אבל לא בכוח. אז זה מצב של פוטנציאל. עכשיו, יש מצב של דין ורחמים. פה אדם משלם על מה שהוא עשה, בוא נגיד שזה לשלילי וזה לחיובי. שבדין, אם בדין אנחנו מתגרשים, ברחמים מתחתנים. בדין מפסידים כסף, ברחמים עושים כסף. פה רבים עם השכנים ועם כולם, פה יש אהבה והרמוניה. אז כל פעם זה משתנה, זה לחיוב וזה לשלילי. עכשיו, איך זה בעצם עובד? זה לא אומר אם יש לאדם דינים או רחמים, זה לא אומר שכולם יהיו אותו דבר, מעולם לא. כי אף אחד פה, אתם לא באותו מצב, גם אתם באותו דבר, אם זה במעשים, אם זה במחשבה, ואם זה בכל דבר אחר. אז אני אסביר לכם רגע איך הדין עובד, ואז תבינו גם איך להשליך את זה. עכשיו הדינים והרחמים, הם כל הזמן חוזרים על עצמם. זאת אומרת, זה כמו מעגל. כל הזמן חוזר, זה לא אומר אם היה לי היום דין של הפסד ממון, זה לא אומר שזה לא יחזור אליי. זה כל הזמן חוזר, זה אותו מצב שאם למי שהייתה הזדמנות להתחתן, והיא לא לקחה את זה, אז זה לא אומר שהיא לא תתחתן יותר. אבל יש, זה חוזר כל הזמן, נותנים לאדם עוד פעם ועוד פעם הזדמנויות בחיים כדי להמשיך את השולשלת, ואם זה להמשיך את החיים, כי אחרת כולם יתאבדו. אז ככה, אז עכשיו בוא נגיד, פה היה לי דין ממון. אני אתן לכם דוגמה של ממון, כי זה הכי קל להבין את זה. אחרי 10 שנים, עוד פעם חזר דין של ממון, אוקיי? עכשיו, זה רק לדוגמה, שלא תבינו מתוך זה שכל 10 שנים זה חוזר. זה סך הכל כדוגמה כדי שתוכלו לרדת לסוף דעתי. עכשיו, נניח, כשהיה לאדם 10 שנים, לפני 10 שנים דין של ממון, אחרי 10 שנים הדין חזק. מגיע ראש השנה. בדרך כלל בראש השנה שופטים את כל העולם, לא רק את ישראל. כל בני אדם וכל המדינות יש משפט עליהם בראש השנה,
שופטים מי יהיה לרעב, מי יהיה לחיים, מי למוות, מי לאושר, מי לעוני, כל דבר, למרות שכל זה כבר נכתב מראש. כשאדם נולד, הרי כבר נכתב מי יהיה מכוער, מי יהיה יפה, מי יהיה עשיר, מי יהיה עני, מי כמה ילדים יהיה לאדם, כל דבר זה כבר כתוב. אבל מה? נגיד שעכשיו הגיע ראש השנה, פה שופטים את האדם אחרי 10 שנים, השנה מגיע לאדם דין של ממון, חזר אליו. אז אומרים, אוקיי, בוא נראה מה קרה, מה עשה האדם הזה מהדין של הממון הקודם. אתם מבינים את זה משפט? אז נניח שמפה לפה, במשך 3 שנים, האדם היה גנב, גזל, לקח מאנשים הלוואות ולא החזיר, עשה כל מיני דברים שקשור לכסף, לממון. עכשיו, כשאני מדברת על גניבה, זה גם כולל גניבת דעת. גניבת דעת זה אומר שאם אני באה ואני רוצה למכור לך את העט הזה, את המרקר הזה, ואני אומרת לה שזה שווה $100, ואני יודעת שזה שווה 10 סנט, ואני אומרת לה, תוכלי למכור את זה ב-150, תרוויחי על זה, כן? היא קנתה את זה, היא מינה לי, כן? אחרי זה התברר לה שהיא לא יכולה למכור את זה אפילו בדולר. אני עכשיו גניבה, כי זה נקרא גניבת דעת. אז זה לא אומר שגניבה זה רק בלגנוב, זה גם אם אנחנו לוקחים מאדם איזה משהו ואומרים לו אנחנו נחזיר לך ואנחנו לא מחזירים לו. אז זה גם נחשב גניבה. זאת אומרת, יש הרבה דברים שקשורים לגניבה שהאדם עצמו לפעמים לא מודע לזה. אפילו אם אני מתארחת באיזה מקום ויש אוכל על השולחן ואני לא קיבלתי רשות מבעל המקום, ואני באה, מתחילה לקחת, זה גם נחשב אצל הדוקות, זאת אומרת, מבחינת התורה זה גם נחשב גזל. אז יש לזה הרבה בחינות. אז בוא נגיד שאדם 3 שנים עשה כל מה שקשור לגזל, אחרי 3 שנים החליט שהוא רוצה להיות האדם הכי ישר בעולם. אין יותר גזל, לא רוצה לגעת, כל מה שלא שייך לי, אני מחזיר. כשמגיע הזמן הזה, יש ישיבה בעולמות העליונים, בוא נראה מה האדם הזה עשה מהדין האחרון שהיה לו. 7 שנים אומרים נקי, אין לו כלום. אין לו גזל, אין לו זה, בן אדם נקי. אז זאת אומרת שזה דיסמיס, אין על מה לשפוט אותו. הוא לא נשפט על 7 שנים כי אין על מה. אבל יש פה את 3 שנים. מה שהוא עשה פה, פה הוא משלם. בשנה הזאת שמגיעה לו שנה של הדין. אפילו שעברו כבר 10 שנים, לפעמים הדין הזה יחזור אחרי 15 שנה גם, אז זה לא משנה כמה זמן, אז בשנה הזאת שמגיע הדין, הוא משלם את מה שהוא לקח. עכשיו, זה לא רק שהוא משלם את מה שהוא לקח, יש גם את העניין של ריבית. ריבית, וחוץ מריבית, יש גם את העניין שהוא משלם על מה שהוא גרם לאחרים. זאת אומרת, שאם אני עבדתי בשבילך, היא לא שילמה לי משכורת, כתוצאה מכך אני לא נתתי אוכל לילדים, לא היה לי כסף לקנות אוכל, אז היא גרמה לא רק לי, אבל היא גרמה גם לילדים. אז היא תשלם עכשיו גם על מה שגרמה לילדים. כמו שרשרת, עכשיו הוא מפסיד את הכסף הזה, הכל דרך הטבע, אין לו אוקוס, לא פוקוס. אני אמור בצד הזה, אדם עושה $100,000 בשנה, כדוגמה. והוא גזל, בוא, 3 שנים ניקח את זה כ-30% פלס פנלטי ומה שהילד סבל והילדים לא אכלו, אז ביחד נאמר 40%. בשנה הזאת של הדין, האדם צריך להפסיד 40% מה-100,000, הוא צריך להפסיד $40,000, כן? עכשיו, $40,000 זה לא יקרה ומישהו בא ולוקח לכם את זה, אלא זה קורה דרך הטבע, שבאותה שנה כל הצרות באו, פתאום האוטו מתקלקל, המקרר מתקלקל, מי שלוקח ממכם הלוואה לא מחזיר. יש כל מיני הוצאות לא צפויות, אני עובר דירה ואז ההוצאות יותר מדי, או שאני הפסדתי עבודה, תלוי מה הגובה של החוב, כן? אז האדם מפסיד עבודה ולא מקבל משכורת, או כל מיני דברים שזה קורה ממש ממש דרך הטבע, והרבה אנשים חושבים, או מישהו עשה עליי עין הרע,
ויש עליי קורס, ויש עליי זה, וזה לא נכון, זה יש עליך דין. והדין הזה כדי שאם אנחנו לא ננקה את ה-40%, ה-40% האלה יצטרו עוד שנים, וזה יהיה כבר 100 ו-200 ו-300%, והבן אדם מעולם לא יגמור את התיקון שלו. לעומת זאת, ברחמים, הבן אדם מקבל. כשמגיע הזמן של רחמים לעשות כסף, אז אומרים, אוקיי, בוא נראה מה הוא עשה מהפעם הקודמת, איזה דברים חיובים הוא עשה. אם הוא נתן צדקה, אם הוא עזר לזולת, אם הוא עשה כל מיני דברים שהם נחשבים כחיובי בעניין כסף, וגם אם הוא לא גזל, כן? ואז שם הוא מרוויח. אז אם הוא עשה 40% טוב, אז הוא מרוויח 40% באותה שנה. וזה גם בא דרך הטבע, שזה אומר, פתאום הבוס יגיד, עדת מה, אני נותן לך עכשיו העלאה, את עובדת מצוינת, תקבלי עכשיו תוספת. זה דבר אחד. יכול להיות מצב, את רוצה לקנות טלוויזיה, מישהו בא, קונה לך טלוויזיה, זכית, עברת $2,000 חסך לכיס. יכול להיות מצב שאת רוצה לנסוע לאיזה מקום, זכית באיזה הגרלה, אני לא מדברת על הלוטו, אנחנו מדברים על כל על הקרקע, כן? מציאות. אז ככה גם ברחמים הבן אדם מרוויח ומקבל, או מי שנותן לי מתנה, וכל מיני בונוסים שאנחנו מקבלים בחיים, וזה גם הכל דרך הטבע. אני מאמינה שבטח קרה לכם מצבים כאלה, שאפילו כדוגמה אתם יכולים ללכת לקנות אוטו, רציתם להוציא $20,000, ובדיוק באותו יום היה לכם מזל, אמרו, היום יש לנו את האוטו הזה בספיישל 10,000, חסך $10,000 לכיס. כי כל זה זה רווח. כל מה שאנחנו לא מציעים זה בעצם רווח. כי זה חייב לקרות דרך הטבע. אני הרווחתי אותו. תרמתי שאני נוסעת איתו. אני זוכרת. הלכתי זה, אמרתי לבת שלי, יש בניסן, עושים הגרלה. לכי לשם, מה אכפת לך? אמרה, לא, אמרת, תלכי, מה אכפת לך? טוב, היא הלכה לשם. אז בקיצור, הייתה רק היא ועוד איזה 5 איש. אז הוא אמר לה, כמה כרטיסים את רוצה? אני אמרה, כמה אני יכולה? אמר, תעשי מה... איך אומרים זה שקוראים לזה? אה? כן, אמר לה, תעשי 100 או 10. אז על כל אחד תקבלי כרטיס. בקיצור, נתנה לה, זכתה באוטו. מה? אוטו חדש? כן, זכינו באוטו. טרנטל, לא חדש. עד היום, אני נוהגת בו רק שמן וגז וזהו. והבת שלי אמרת לי, תשאי עם האוטו שלי, אני אומרת לה, לא, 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 זה יותר מדי יפה בשבילי, אני צריכה לעשן, אני צריכה לשבור, לא לדאוג איפה אני מכנה את האוטו, שיתרקו אותו, ישברו אותו, לא מעניין. אז את רואה, זה מה שקורה. עכשיו, הדינים והרחמים, זה כל שנה בא לאדם משהו אחר, זה אף פעם לא אותו דבר. בוא נאמר שאם השנה יש לי דין של ממון, שנה הבאה יכול להיות יהיה לי רחמים של חתונה, אחרי זה אם יהיה לי עוד פעם דין, זה יהיה של אויב, שאחר כך אני אסביר מה זה אויב, וזה יכול להיות דין של גירושים, זה יכול להיות של מריבות, זה יכול להיות כל פעם דין אחר ורחמים אחרים, בגלל שאי אפשר לתת על האדם את כל הדינים ביחד, כי אחרת האדם יתאבד. אם יהיה לו את כל הצרות בעולם בשנה אחת, אז האדם לא יכול לשאת את זה על הכתף שלו, כי לא נותנים לו יותר ממה שהוא יכול לשאת על הכתף. אז לכן הדינים הם מתחלקים, כל פעם זה משהו אחר, וגם באותה מידה גם הרחמים. אז זה ברור עד עכשיו? אוקיי. יש מצב שבן אדם עובר מסדרונות. אני נתתי להם שמות, זאת אומרת צבעים, זה ירוק, אדום ושחור. עכשיו, כל המונחים האלה, אני המצאתי אותם. תוכלו להבין על מה אני מדברת. כל אדם עובר מסדרונות בחיים. עכשיו, מסדרון זה אומר, זה כדמיון תקופת מעבר ממצב למצב. כמו, למשל, יש אדם שעובר מחתונה לגירושים, או עובר מבית ספר... תיכון לאוניברסיטה. אז מה קורה לאדם באותו זמן כשיש לו שינוי בחיים? הוא מרגיש דיכאון, מרגיש מקום חדש, אנשים חדשים. בוא נאמר, מי שעובר לאוניברסיטה, עוזב את הבית, עובר למדינה אחרת. עד שהוא מכיר אנשים ועד שהוא
בונה חברים חדשים, בינתיים הוא מרגיש כזה מדובדק, מרגיש למטה, מרגיש בלי מצב רוח, עד שהוא בונה את עצמו. אותו דבר אם אדם היה נשוי, מתגרש, אז יש לו תקופה מסוימת שהוא מרגיש מדובדק ועד שהוא משתלב בחברה מחדש. אז זה כדוגמה, זה לא אומר זה מה שקורה, כן? עכשיו, הירוק, כשהאדם נמצא במסדרון הזה, בדרך כלל זה נמשך שנה לשנה וחצי, אז הוא מרגיש כמו עננה כזאת שהוא מרגיש, וזה לא אומר שחייב לקרוא משהו. לפעמים לא קורה כלום, ואנחנו סתם מרגישים פתאום בלי מצב רוח, ואנחנו לא יכולים אפילו לשים את האצבע על מה, אז לפעמים זה קורה בגלל שאנחנו במסדרון. וזה כדמיון שאם אנחנו עולים לאיזה בניין, אז במדרגות שאנחנו עולים יש הרבה אור, אז אנחנו רואים, אז אנחנו רצים. במסדרון הוא חשוך, אז אנחנו קצת בפחד, ואחרי זה במדרגות לקומה שנייה יש אור. בירוק הוא הכי קל, שזה 25% חושך, אדום הוא יותר קשה, הוא 50%, שחור הוא הכי הרבה קשה, שאדם עובר פה את רוב המשברים הקשים, הוא עובר פה כי זה כבר 90%, זה מסדרון יותר חשוך, זה 50% וזה בוא נאמר 25%. עכשיו, לגבי הדינים ולגבי המסדרונות, לא כולם עוברים את זה באותה מידה. יכול להיות שיהיו אנשים שלא ירגישו אפילו את הדינים, כי זה תלוי במהות של האדם. זה הכל תלוי, אם אני, ככל שאני יותר שלילי, אז כשבאים הדינים הם יותר קשים עליי. ככל שאני היה אדם שיותר מסכסך עם אנשים וגורם כל הזמן למריבות ולפרדות, אז אם יבוא עליי דין של אויב, אז אצלי בחיים המריבות והוויכוחים הם יהיו יותר קשים. למה? כי אני כבר סוחבת איתי מלפני כן. אם אני גוזלת כמה שאני גוזלת יותר, אז ככה אני משלמת יותר. אז זה לא צריך להפחיד אתכם, אם אני אומרת דינים או מסדרונות, כי זה הכל תלוי באדם עצמו ובמהות שלו. כי יש אנשים שיש להם חיים, אני כל הזמן שמה את המוניטור, חיים כאלה, קמים בבוקר, הולכים לעבודה, באים הביתה, אוכלים, אוכלים לישון, אין שום דבר, אין שום תנועות כאלה בחיים, אז זאת אומרת, הם אפילו לא יודעים אם יש להם דין, רחמים, כי הכל אצלהם מונוטוני והכל הולך על די מנוחות. ויש אנשים שיהיה להם חיים כאלה כמה שנים בסדר, ופתאום יש הרבה עליות וירידות, ועוד הפעם בסדר, ועוד פעם עליות וירידות, שזה בעצם הדינים והרחמים. אז זה הכל תלוי באדם, איך הוא מתנהג ואיך הוא עושה. עכשיו, יש מה שנקרא חופש הבחירה. הרי דיברנו על זה שהכל כתוב מראש. אז איפה החופש הבחירה שלי? הרי יש פה פרדוקס. זה לא משהו לא פה לא בסדר, נכון? הכל כתוב והרשות נתונה. כן, אבל הכל כתוב מראש. אז עכשיו ככה. בוא נאמר שזה אדם, הוא עומד פה. כל שישה חודשים הוא מגיע לפרשת דרכים. הזדמנויות, אחר כך אחרי זה אני אדבר על ההזדמנויות האלה. כשאדם מגיע לפה, אז קודם כל, לאדם יש לו חופש בחירה, זה לבחור בין טוב לרע. אם אני הולכת בדרך החיובית, או אני הולכת בדרך השלילית. זה הדבר הראשון. אף אחד לא מכתיב לאדם באיזה דרך ללכת, אף אחד לא כופה על האדם, כי זה מה שנכתב, זאת אומרת, חופש הבחירה של האדם, זה לבחור אם אני הולכת בטוב או ברע. עכשיו, מכיוון שהכל כבר כתוב מראש, מה שיקרה, אז בוא נגיד. אז בוא נגיד שעכשיו הגעתי לצומת הזאת, לא חשוב, בחרתי בטוב או ברע. פה הגעתי לצומת, עכשיו כדי שיהיה לי חופש בחירה, אני חייבת שיהיה לי שני אפשרויות. כי אם אני אומרת למישהו, טוב, אני רוצה שתצא מהדלת הזאת, אז אין לו אפשרות אחרת, אין לו חופש בחירה, הוא חייב לצאת בדלת הזאת. אבל אם אני אומרת לאדם, שמע, אתה יכול לצאת מפה ומפה, אז יש לו את החופש בחירה להחליט אם אני הולך פה או הולך שם. כן, בשביל זה יש כל דבר, זה שניים, חייב להיות שניים. אז שניים שזה אחד, או טוב או רע, זה הדרך שאנחנו בוחרים. בוא נגיד שכתוב לי שפה יש לי הזדמנות לפתוח עסק, ופה הזדמנות לנסיעה. זה כבר כתוב לי מראש. בגלל שזה כתוב לי, אז זה כתוב גם פה. זאת אומרת,
שזה לא חשוב באיזה דרך אני אבחר, ברע או בטוב, זה כבר כתוב, שזה צריך לקרות. אז זה יקרה וזה לא משנה באיזה דרך. ההבדל יהיה ביניהם, שפה אם בחרתי בטוב, אני אפתח עסק למכור בגדים בגדי תינוקות, כמו אורלי. ואם אני אסע, אז אני אסע לארץ לבקר משפחה או לטיול. אם בחרתי ברע, אז אני אפתח עסק, אני אמכור סמים. ואם אני אסע, אז אני אסע לשדוד בנק באיזה מדינה אחרת. בשני המצבים זה קורה אם לקחתי, וזה קורה לחיוב וזה לשלילה. Make sense? אוקיי, אז זה לא משנה איפה תבחרו, זה עדיין רק שזה ייקח אתכם לדרך השלילית, ששם תגמרו בסוף בבצור, ופה תתפתחו יותר. עכשיו, כשההזדמנויות האלה באות, האדם לא חייב לקחת את זה. מה זאת אומרת? בוא נגיד שבא לי העניין של לפתוח עסק ולנסוע. זה החופש בחירה שלי פה. להחליט אם אני לוקחת או לא לוקחת. עכשיו, נניח שבא לי עכשיו איזה חלום לפתוח עסק. אני עובדת בבנק בתור פקידה ויש לי עבודה מסודרת עם פנסיה. אז כן, יהיה לי הזדמנות, למה אני נמצאת בחלום הזה והכל צריך לקרות באופן מאוד טבעי והכל כבר נמצא שם. אני יכולה להחליט שאני אולי אעזוב את העבודה או אני לא אעזוב את העבודה. האם אני אלך להסתכן בעסק או אני לא אסתכן בעסק? זה החופש הבחירה השני שלי, אחרי שבחרתי בין טוב לרע, אז אני אחליט, יודעת מה, אני לא רוצה לפתוח עסק. אני עדיף לי להישאר במקום, קבוע, לא לוקחת שום סיכונים, לא מסתכנת, וכך אני לא מאבדת את המשכורת ולא את העבודה, ואני מבטרת על העסק. ואני יכולה גם לבטר על הנסיעה, להגיד, במקום שאני אסע בזה, אני אעבוד אקסטרה ואני אחסוך את הכסף בבנק. אז ככה אני לא נוסעת, אבל זה קיים, זה נמצא שם. אבל זה החופש בחירה שלנו, לקחת את זה או לא לקחת. הרבה פעמים אנשים לא לוקחים את זה מתוך פחד. אם אדם יש לו הזדמנות לפתוח עסק, אז מתחיל הדמיון לעבוד. ואם אני אפסיד את הכסף, ואם אני לא אבוא אנשים, ואם אני לא אצליח, ואז בינתיים הפסדתי את העבודה. עכשיו, זה לא חייב להיות רק בעסק, זה יכול להיות גם בעבודה. אם אני עובדת באיזשהו מקום ואמרו לי, אוקיי, עכשיו אני אשתהיה מנהלת בעבודה. אז אני אחשוש לעבור מהתפקיד שלי להיות מנהלת, ואז אני אגיד, אם אני לא אצליח בתור מנהלת, בינתיים מישהו אחר לקח לי את העבודה ואני יצאתי כרחת מפה ומשם. אז הרבה פעמים אנשים לא עושים דברים, לא לוקחים הזדמנויות שבאים להם לחיים בגלל פחדים. שמא יקרה ככה, למה הדמיון של האדם הוא עובד פי מאה יותר ממה שהמציאות. במציאות עוד לא קורה כלום, והדמיון אנחנו כבר איפה בכלל במדינה אחרת. אז זה אחד הדברים שגורם לאדם לא לעשות צעדים. מלבד, יש דברים שאדם לא עושה צעדים, גם לא רק בגלל זה, בגלל כל מיני משקעים מהעבר, כמו סטטל. אז אדם לא מתחתן בגלל שהוא ראה בבית, שההורים מרביצים, או יש סכסוכים כל הזמן, אז הוא גם לא רוצה להתחתן, לא רוצה להיכנס לתמונה הזאת, לא להיות כמו ההורים שלו. אז יש כל מיני גם משקעים שיש על האדם, וגם זה פחדים שאדם לא עושה. אז תנסו לחשוב אפילו כמה פעמים בחיים היה לכם הרבה הזדמנויות, ולא לקחתם, אם תלכו אחורה. אז אם הייתי עושה ככה והייתי לוקחת את ההזדמנות, היום הייתי במקום אחר. אבל ככה אנשים גם לא לוקחים את זה, ולכן גם אם יש לאדם הנסיעה, אז גם יש הרבה כאלה שלא לוקחים, שאומרים, או, אולי המטוס ייפול, אולי זה, והם מתחילים להכניס להם כל מיני דמיונות ולא נוסעים. עכשיו, בדרך כלל כשיש את ההזדמנויות האלה, מה שקורה, האדם מודע לזה. מה זאת אומרת מודע? אתם מודעים ולא מודעים. למה? זה קודם כל בא באותו זמן, כשזה מגיע הזמן, זה בא לאדם במחשבה. פתאום צץ לו איזה רעיון, יודעת מה, איך לא חשבתי על זה לפני כן? אבל הוא לא יודע, בגלל שהוא במקום הזה, אז פתאום צץ לו הרעיון. ואחרי זה הוא מרגיש את זה, ואחרי זה הוא מתחיל לפעול. כשזה בא ההזדמנויות האלה, אני אומרת תמיד לאדם לא לפחד. קח את זה.
תלוי אבל איפה הוא נמצא, כן? על סמך המפה שלו, לראות אם הוא לדין, רחמים, לא תמיד אני אומרת לקחת, כן? אבל, אז אני אומרת, אבל אם בן אדם נמצא בעלייה, ברחמים, או בפוטנציאל, ובא לו הזדמנות כזאת, לא, כי הכל כבר יקרה באופן טבעי, הכל יבוא כי זה אמור להיות. כדמיון, אם אני עכשיו, אתם באים אליי לאכול, השולחן, עכשיו זמן ארוחת ערב, אני אומרת לכם, שבו, תאכלו, הנה כאן כל האוכל. אתם, יש לכם את הבחירה, לאכול או לא לאכול, אם יש פה עוגות, תרצו, תיקחו, לא תיקחו, גם אין לי בעיה, זה החופש בחירה שלכם. אבל אם אחרי כן, דוגמה, יצאנו, עשינו ריצה בחוץ, הלכנו לספורט, ומישהי אומרת שאני רעבה עכשיו רוצה לאכול, מצטערת, היה לך את ההזדמנות לפני כן. חכי עכשיו עוד הפעם שנחזור, יהיה ארוחת ערב, אז יהיה לך הזדמנות לאכול. אז זה ככה כדי שתבינו מה זה ההזדמנויות האלה. אז לכן יש אנשים שלא לוקחים ויש אנשים שכן לוקחים או שלוקחים בכוח ואז לוקחים שם. כל שישה חודשים בא לאדם הזדמנויות. זה שישה חודשים, זה שישה חודשים. ביחד, את רואה את זה? ביחד זה שנה. כן? זה כל זה שנה. עכשיו, קודם כל ההזדמנויות מתחילות מהתאריך העברי של האדם. כשאני מדברת על שנה, אני מדברת מיום ההולדת שלכם עד יום הולדת הבא. כן? לא תאריך לועזי, תאריך עברי. אז נגיד שהחלום נפתח. פה בשישה חודשים, כל שישה חודשים יש שתי הזדמנויות, בשנה ארבע. אז בוא נגיד שפה היה לי הזדמנות לעסק ולנסיעה, אוקיי? ונגיד שזה היה שנה של רחמים. אחרי זה פה יש לי הזדמנות חתונה והיריון. פה יש לי הזדמנות ילד ו... אני יודעת, אויב, סתם כדוגמה, כן? פה יש לי הזדמנות, כן, להרוויח, ויש לי פה הזדמנות לפתוח עסק, כדוגמה. טוב, זה עוד שישה חודשים. החלון נפתח, עסק ונסיעה פה החוזק שלו. זאת אומרת שאם האדם ינסה לעשות פה עסק או לנסוע, הכל הולך חלק, בלי בעיות. למה? כי החוזק שלו פה. פה זה קורה, פה פתוח החלון. ברגע שזה יורד לשישה חודשים השניים, עדיין החלון הזה פתוח כי זה שייך לאותה שנה, אבל זה הולך ונחלש מכיוון שחתונה והיריון התחזק. אז אם פה היה לי 100% הזדמנויות, אז בשישה חודשים השניים ההזדמנויות מתחילות לרדת ל-80, 60, 70, הכוונה 50, עד שהוא נסגר, שהוא מגיע לפה. עכשיו, למה זה הולך ונחלש? כי השני, נכנסנו לחצי שנה הבאה וזה נפתח, אז זה מתחזק. אם מישהו ירצה להתחתן ולהיות בהיריון, פה זה יקרה. את יכולה לדעת? יש איזה רגשות או סימנים? כן. מתי את יודעת אם השישה חודשים האלה זה העסק או ההיריון? איך? אינטואיציה. מתי את יודעת שבשישה חודשים האלה זה העסק או ההיריון? אני אומרת לך, שמה אני עושה לך מפה? זה המפה. רגע, זה המפה, ברור. ציירה, זה באמת חצי שנה או שזה סתם דוגמה של חצי שנה? לא, זה חצי שנה. אבל עכשיו בוא נגיד שאם מישהו פה, כדוגמה, היה צריך לפתוח עסק. אז פה בואו לדוגמה, אם את רוצה לפתוח עסק, את תלכי, תמציא 10 חנויות, 10 הזדמנויות, כן? אבל איך את יודעת שזה החצי שנה שאת רוצה לפתוח עסק? ימלתי, אבל ברגע שאתה נפתח, אז זה בא, מביאים לך את זה, האלוקות כבר דואגת שיהיה לך את הרעיון הזה. כמה פעמים בחיים היה לך מצבים שעשית איזה משהו, אמרת איך לא חשבתי על זה לפניכם? למה? כי את נמצאת בחלון. הנשמה כבר, את מרגישה את זה. את מרגישה שכבר את חנוכה, שאת רוצה כבר לעשות עסק, את רוצה לעשות משהו עם עצמך, כי זה בא בהרגשה, זה בא במחשבה. עכשיו בוא נאמר שאם עכשיו אין לך איזה חלון מסוים, את אפילו לא תחשבי על זה. או שתחשבי, זה ככה משהו שיקלות. אבל אם זה זמן לפתוח עסק, אז את פתאום תרגישי כמו אש. את תגידי, את יודעת מה, אני רוצה לעשות משהו, אני רוצה להתפתח, אני רוצה לפתוח עסק. זה בא קודם כל במחשבה, אחר כך בהרגשה. אחרי זה הנשמה מנחה אותך וההזדמנויות באות לך.
מה זה הזדמנויות באות לך? זה לא שתשבי בבית ותחכי שמישהו ידפוק לך בדלת. אני בטן. אז תלכי לחפש עסק, ואז את תראי, תמצאי פתאום מציאות, תלך לך צ'ק שאת נמצאות, כן? הזמן לעבור דירה, אז אם זה לא הזמן, את תלכי תחפשי 100 דירות, ההיא לא בסדר, ההיא יקרה מדי, ההיא קטנה מדי, ההיא הלוקיישן לא מתאים. למה? כי זה לא הזמן. אבל ברגע שזה הזמן, תלכי דירה ראשונה, שנייה, שלישית, תקחי דירה ותעברי צ'יק צ'אק. הכל יעבור ככה בקלות, את מבינה? למה? כי את שם. תרצי להיכנס להיריון, אם זה לא הזמן, אז כשיגיע הזמן, הוא רק יעבור לידך את בהיריון, את מבינה? אז זה לא, יש לכל דבר זמנים, גם יש זמנים של הפלה, זה לא רק הריון, יש זמנים של כל מיני דברים. סליחה, ציינת, אז אם אולי לפי העברי שלי הוא ב-XX הזה, אז אני רואה חצי שנה מאז, כל חצי שנה יש לך חלום אחר? בוודאי. עדיין, עכשיו זה לא אומר, אם את רוצה לפתוח עסק פה, נגיד זה החוזק שלו, זה לא אומר אם שתנסי פה זה לא יצליח. כי זה עדיין שייך לשנה. הבנתי את זה, אבל השאלה מה שהיא אומרת זה איך את יודעת מתי. אז אפילו שאתה אומרת... זה מתאה. לא, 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 אפילו מפה. את אומרת שאם התאריך הדעה שלי הוא בניסן, אז חצי שנה מאותו רגע אני בחלום חדש. אז זה מה שאת אומרת או שזה... לא, אם... בוא נגיד שאת פה בניסן, כן? כן. כשאני מדברת על שנה, אני לא מדברת ינואר לינואר. אני מדברת מהתאריך דוגמא נוסד לניסן. מניסן לניסן. זה שנה. אוקיי. במקרה שלי, אז באמצע השנה זה עוד חלום שלי. כן. אז את נולדת בניסן, תספרי שישה חודשים מניסן מהתאריך שנולדת. עכשיו תספרי, כל שנה התאריכים משתנים. כן. זה לא אותו דבר. אז לפעמים זה יצא בחודש אחר. אז ברגע שהוא נפטר, אותה שנה, עדיף לנסות פה לפתוח עסק, כי פה ילך לך יותר הזדמנויות. עדיין פה את יכולה להתקנון פתוח, אבל אם פה היה לך 10 הזדמנויות, פה זה כבר הולך נחלש, כי זה מתחזק. יכול להיות שחצי השנה השנייה חתונה וילד יהיה בחצי שנה הראשונה? לא, נגיד חתונה והיריון כתבתי, זה רק כדוגמה. זה יכול להיות כל השנה, אבל בזמנית... יכול להיות שחצי השנה השני... הדברים שיכולים לקרות בחצי שנה השנייה יכולות לקרות לא בשנה הראשונה. בחצי שנה הראשונה. החתונה בזה, לרוב זה קורה פה. לפעמים יש כאלה מקדימים, אבל זה עדיין שייך לאותה שנה. כי ברגע שנסגר החלום, נגיד הגיע חודש ניסן, בואו ניקח את ניסן. הגיע 27 לניסן, החלום נסגר, ועכשיו את פה. אם תרצי פה להתחתן או לפתוח עסק, זה לא יקרה, כי זה כבר סגור. תצטרכי לחכות לזמן ה... אבל זה לא... מתי עוד פעם נפתח חלון, ואיפה ההזדמנות הזאת חוזרת? מתי ההזדמנות הזאת חוזרת? אני אתן לך כדוגמה. מה? אם את עושה מפה לכמה שנים זה עובד העניין הזה? לכמה זמן את... בדרך כלל כשבן אדם בא אליי למפה מלאה, אז זה 5-7 שנים קדימה. כל כמה זמן הרוטינה חוזרת? כל כמה זמן מה? זה חוזר הרוטינה? כל אדם זה משהו אחר. יכול להיות, למשל, עכשיו דיברתי, למשל מישהו היה צריך להתחתן ב-29 והוא לא התחתן עד 36, הזיווג שלו. עדיין יש הזדמנות להתחתן, אבל זה לא זיווג. יש זיווג ויש אהבה ויש כל מיני סוגים של נישואים. יש הרבה דתויות שצריכים להבדיל ביניהם. כי לא כל חתונה זה אומר חתונה, כי יש חתונה שכן, מתחתן, אבל גם יש גירושים אחר כך. אז זה, יש המון המון דתויות, המון המון עומקים לדברים האלה, שאני לא נכנסת בדרך כלל לעומקים האלה, אני נכנסת לרובד העליון. קודם כל בוא נלמד את הרובד העליון ואחר כך ניכנס לעומקים. זה כשאדם בא אליי כבר פעם שנייה ושלישית, אז אנחנו נכנסים יותר לעומק ויותר לעומק ויותר פותחים את זה, כן? אבל זה בכללי. עכשיו, אז אם האדם לקח את ההזדמנות או לא לקח, זה החופש בחירה שלו. כי מה קורה? יש למשל, אם יש למישהי הזדמנות להיכנס להיריון, אז היא שמה טבעת או לוקחת כדורים, אז מה נעשה? אז היא לא נכנסת להיריון, זה לא אומר אם אני אמרתי לך תיכנסי להיריון, אז את תיכנסי בטוח. אם את משתמשת לא דרך הטבע, אז זאת אומרת שאת לא רוצה את ההזדמנות הזאת. אבל רק אני ארדפו אחריך. לא,
כי אני מדברת על מצב, אני מדברת על מצב טבעי. שאדם, מי שהיא רוצה להיכנס להיריון, אני אומרת לה, בזמן הזה תיכנסי להיריון, אז היא, אם היא לא עושה שום דבר למנוע את זה, אז היא תיכנס להיריון, אין שום סיבה שלא. כי זה הזמן, כי למה? כי רואים אחר כך ילד. אלא אם לא רואים ילד, ואז יש פה דוגמה הריון ויש עוד משהו, אז יכול להיות שזה יהיה מסקרת, שהילד לא, כי הוא לא מופיע אחר כך. עכשיו, לפעמים קורה למצב, רואה אותך, אני רואה אצלך ילד, נגיד שאת בגיל מסוים, אז יכול להיות שגם הילד, אם את בגיל גדול יותר, כן? אז הילד, זה כוונה, זה נכד. זה לא בהכרח להיות הילד שלך. תסתכלי אצלי בבקשה, אני מתה על איזה נכד, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
את המפה של הילד. ורואים אם אצלו הוא בא הילד. כי הילד הוא שלו. אז צריך להראות אצל הילד או אצל הילדה שיש מישהי בהיריון ויש פה ילד. היה פה כמה מצבים שראיתי ילד, ואני לא עברתי על העבר, אבל תכף אני אכנס גם לזה. אבל נגיד עד פה, זה המפה שלך, כן? אז את רואים מה קורה אצלך, אבל הילד הוא פה. הוא פה הנשמה שלו, נגיד. אז דרכך אפשר לראות משהו שקשור אלייך, לא את החיים שלו. משהו שקשור אלייך, עם נכד זה קשור אלייך. אתם מבינים? אם הילד מתחתן זה קשור אלייך. אבל כדי לדעת בוודאי, כי לפעמים יש גם אנשים שיש להם 10 ילדים, השאלה מי מהם? אז צריך לפתוח, לראות מי מהם מראה חתונה, ילד או משהו כזה, ואז יודעים שהילד הזה זה הילד של זה. אם את רואה 7 ילדים ויש לך 3 ילדים, אז את אומרת 3 ילדים? כשאני אומרת ילד, זה יכול להיות ילדים גם. אני מתבטא באחד, וזה יכול להיות כמה נכדים, זה יכול להיות תאומים, זה יכול להיות הכל, כן? אבל כשאני עושה לאדם מסוים, אז אני לא מדברת על הצד השני, אלא משהו שקשור אליו. מבינה, אבא, אמא, הבעל, קשרי דם, או דבר שקורה או שמשתתף באיזה אירוע. עכשיו, בוא נחזור רגע לזה, אז אמרנו שכל פעם 6 חודשים, וזה בתנאי שאדם לוקח את ההזדמנויות, כי יש לאדם את החופש בחירה, הוא אומר, שמע, אני לא רוצה לפתוח עסק, אני לא רוצה להתחתן. כמה שמענו אנשים שהיה להם זמן להתחתן, קיבלו רגליים קרות, לא הופיעו לחתונה, או ביטלו את החתונה, או לא היו בטוחים, וביטלו את הכל. קורה את זה במציאות הרבה, מסכימים איתי? עכשיו, לפעמים... אז מה זה אומר, נגיד, מישהו ביטל את החתונה? אז צריך לחכות להזדמנות הבאה, שואלים מתי זה יהיה עוד הפעם. אבל מה אם זה לך לא היה ההזדמנות שלו? אז הנה, אז הוא עשה טוב, אז הוא לא תשתה. אם כבר קורה מצב שאדם מתארגן לחתונה ומכיר מישהי, והוא מתארגן וכבר עושים הכל בזה, זאת אומרת שזה משהו שהיה אמור לקרות. אתם מבינים? אבל הוא, יש לו את החופש בחירה. זה החופש הבחירה של האדם, מלבד הטוב והרע, זה לקחת את ההזדמנויות, או לא לקחת אותן. סליחה, ההזדמנויות זה יכול להיות גם דין וגם רחמים, או שזה רק רחמים? דין ורחמים זה משהו אחר. אבל את לא יכולה לדעת. אוקיי, אם זה חתונה, ואם זה ילד, זה מצב של פוטנציאל, כי יש מצב של פוטנציאל ויש של רחמים. אם זה דין, יש על האדם איזה דין, דוגמה של... שזה דבר אף פעם שאני לא מדברת על זה, על מיטה. אז אם יש מישהו חולה, זה דין, אז הוא לא יכול לעשות כלום נגד זה. הוא יכול לעשות שיפור לפני הדין. רגע, בואו אני אגמור, תכף אני אחזור לזה. אם החלון נסגר, ובאנו לפה, כבר פה אין חתונה, אין פה ילד, אין כלום, ואז אם האדם ירצה להתחתן פה, זה לא יקרה. הוא צריך לחכות, אז לראות מתי עוד פעם החלון הזה ייפתח, ומתי יש לו את ההזדמנות הזאת. עכשיו, לגבי הדינים שיש לאדם, האדם בכוח שלו יכול לשנות את זה. מה זאת אומרת? שאם מגיע לי דין של ממון, אני יכולה למתק אותו. אני לא יכולה לבטל אותו לגמרי כי יש עליי דין, כן? אבל אני יכולה למתק אותו. איך בן אדם ממתק את דין?
אם אני יודעת שאני גנבתי ממך, אני הולכת להחזיר לך, לפני שמגיעה הדין. אם אני יודעת שאיזה שעשיתי או כל מה שאני חייבת, לא מדברת על קרדיט קארד או מורגז, שזה דבר שקבוע, זה לא נקרא גניבה, כי זה דבר שברור לנו, שזה הרוגים שלכם. כן, אבל אני מדברת על אדם, אם אני לקחתי ממנה משהו, אז אני הולכת להחזיר לה, אז כשמגיע הדין, בוא נאמר שאם יש לי 40%, עכשיו החזרתי לה, אז יש לי עכשיו רק 30% לשלם, והחזרתי עוד ועוד לאיפה שעשיתי, אני יכולה להגיע למצב של כמעט אפס. ואז מה קורה? כשמגיע הדין, אז הוא כבר ממותק. כששופטים אותי אומרים, טוב, היא כן, היא לקחה בזה, אבל היא החזירה, היא שינתה, היא עשתה ככה וככה, אז אין, בעצם לא מגיע לה כלום, כי היא החזירה את כל מה שהיא חייבת. אז אין על מה, זה כמו שאת הולכת לבית משפט, אומרים לה, מישהו שופט אותך על גזל, גנב מזכנות, אבל את הלכת כבר לפני בית המשפט, הלכת בהסדרת העניינים, ושילמת את זה, ואז כשאת מגיעה לבית משפט, אז הוא אומר, טוב, אין על מה לשפוט, היא החזירה לך את מה שהיא לקחה, אז אין על מה לשפוט אותך, דיסמיס, תלכי הביתה. מסכימה איתי? כי באותו דבר כמו שקורה בעולם הזה, אז כשמגיע הדין, יש צדקה למשל, שבן אדם עושה, או עזרה לזולת, זה עומד כי העזר נגדו, זה כאילו סנגור שעומד. אז מה קורה? יש בראש השנה רשותים את האדם, נכון? יום כיפור חותמים. אחרי זה כשמגיע מוצאי סוכות, יוצאים כל השליחים, כל המלאכים, השליחים, מקבלים את כל הכרוזים, מה שנכתב לאדם, והם רוצים לעשות את השליחות שלהם. אז ברגע שמישהו יוצא לעשות איזו שליחות על איזה אדם בדין, אז אם יש לו איזו צדקה או דברים שהם חיובים, הוא נעצר באיזשהו שלב, הוא לא יכול לגעת באדם הזה כי זה עומד לטובתו, אז הוא לא יכול להטיל עליו את הדין. כי יש ארבעה דברים שיכולים לבטל דינים, שזה צעקה, צדקה, שינוי שם ושינוי מעשה. אז אלה ארבעה דברים, מלבד זה שחוץ מגניבה של ממון, שכמובן חייב להחזיר את זה. עכשיו, מה זה שינוי מעשה? אם גנבתי, אני מחזירה. אם רבתי עם אנשים כל הזמן, עכשיו אני עושה הרמוניה בשלום, אז אני משנה את המעשים שלי. אז כשמגיע הדין, כבר מיתקתי אותו. הדין כבר פשוט הולך ונעלם. עכשיו, אין דבר כזה שבן אדם יצליח לעשות את זה 100%, כי הרבה דברים אנחנו לא זוכרים. אז יכול להיות שיבוא הדין, ואז או שכחתי את האי ושכחתי את זה וכל מיני סיפורים כאלה, ואז אנחנו לא מצליחים למתק, אבל לא משנה, כל דבר, פעולה שעושים חיובית, אז כשמגיע הדינים, אז זה ממתק לנו גם את הדינים. עכשיו, יש מה שנקרא דין של אויב, שזה משהו קצת שונה מזה. דין של אויב, אם יש מישהי שעליה דין של אויב או מריבות, אני אומרת לכם, זה בגללכם. זה לא בגלל הצד השני. עכשיו, למה אני אומרת את זה? לא כתוב לאדם איקס שיש לו עכשיו אויב או מריבות. אוקיי. למראית עין, זה נראה שאני צודקת והצד השני הוא אשם. אוקיי. אבל זה לא נכון. כי הדין הוא עליי, לא על הצד השני. הוא שליח להפעיל את הדין עליי. זאת אומרת, הוא יכול לריבות. אני אתן לך את זה כדוגמה. תן לי את זה כדוגמה. נגיד שעכשיו יש לי שנה של דין של אויב. זה קצת שונה מהדינים האלה. זה כמו יצר הרע ככה עומד פה איזה שוטר, אומר עכשיו, אוקיי, יש לה עכשיו דין של אויב, אני צריך לגרום לה למריבות. איך אני אדליק את הפרימוס הזה, כן? אוקיי, אתה יודעת מה? אני אשתמש בבעלה. ואני אשתמש גם בחמתה. אז אני אגיד לך מה, שתדליק את הבעל, תתחיל להגיד לו, תשמע, יש לך אישה כזו, ומה אתה צריך אותה, והיא לא עושה ככה, והיא לא ככה, והיא לא טובה, וכו' וכו'. הבעל מתחיל, אמא שלי צודקת, הוא עכשיו בא לריב עם האישה. תשמעי, את לא עושה ככה, ואת לא עושה ככה, ואת לא בסדר, ואת לא מבשלת, וכו' וכו'. האישה מתחממת, מתחילה לריב איתו. עכשיו, למראית עין זה נראה, כאילו בעלה התחיל את הסיפור. אבל האויב זה עליה, לא עליו. אז מה קורה? היא מתחילה לריב איתו, ואז הכל מתחמם והופך להיות למשהו יותר עצום, וזה מביא מצב שעלול לגרום לפרידה. כי למה? זה עליה נמצא הדין, לא עליו.
למרות שזה נראה שהיא צודקת. עכשיו, זה יכול להיות גם בעבודה. מה את קוראת לעשות? אבל לא הבנתי מה היא צריכה לעשות הקלה הזאת. בדיוק. שנייה. זה יכול להיות גם מצב שזה אי בעבודה. רגע, שנייה. שנייה. אני אסביר לה. אבל זה מישהו שהשתמש בי. אז תקשיב לדעת. עכשיו, סבלן. זה יכול להיות גם בעבודה, מצב. זה יכול להיות שבעבודה שלה, פתאום מישהו מקנה לה, שמה לך, רוצה לשים לך רגליים, רוצה את התפקיד שלך. היא הולכת לבוס שלה. שמע, היא לא עושה את העבודה טוב, והיא עושה ככה, והיא עושה כל מיני דברים שהיא לא אמורה לעשות, הבוס בא רב איתה, כדי שתצאי מהעבודה. את, במקום להגיד סליחה, או כן, טעיתי, או לא משנה מה, את מתחילה עכשיו לריב, להתבקר, מה פתאום, אני לא עשיתי, וזה לא נכון, וזה, וזה מתחיל להיות סיפור. זה כמו צונמי. צונמי שנכנס לאותו אדם, ואז אם אני נכנסת לתוך הצונמי הזה, זה נהיה הצונמי יותר גדול, אני טובעת יחד עם הצונמי. מקרה כזה אני אומרת, תישארי על החוף. נכון. לא להיכנס לצונמי. תחכי עד שהכל יהיה שקט, אחרי שנסגר החלון הזה, תיכנסי לצונמי בערבי אביב, אין לי בעיה. אבל אל תיכנסי בזמן הזה. כי למה? כי יש עלייך דין של אויב. דין שאת צריכים לגרום לך לכעסים ומריבות בכל זה. עכשיו איך זה קורה גם? רגע. נגיד שאני טיפוס שאני לפני כן הייתי כל הזמן מסכסכת בין אנשים. זה כל הזמן יש עם זה, כן? הכל יצא לבד. אם אני אדם שכל הזמן מסכסכת, גורמת לפרידה בין זוגות ומריבות, כשבא הדין הזה עליי, אני מפעילה אותו, ואז זה קורה, חוזר אליי בבומרן. קורה לי פרידה עם הבעל שלי, זה כמו בצגורם כמרם. אבל אם אני אדם שאני בדרך כלל, ואם אין לבן, זה לא, לא חושב, זה אמרתי, זה יכול להיות בעבודה אחרת, זה יכול להיות חברים, זה לא חייב להיות שם. השכן שלה. זה כדוגמה, אבל זה יכול להיות גם חברים, זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות עם אנשים מסביב, את מבינה? אז אני אומרת, עכשיו, אם האדם הוא לא, בדרך כלל הוא אוהב לעשות שלום, אז גם מה קורה בזמן שכולם ככה פרימוס, אז הוא באופן טבעי הוא כבר רגוע, הוא לא מכיל, אז הוא לא מפעיל את זה. אני יכולה לספר לך הרבה דוגמאות על אנשים שנכנסו לזה, ואני זהרתי אותם, כי בגלל שאני הולכת 5-7 שנים קדימה, אני מזהירה אותם הרי מראש. והיה מצב שבן אדם פוצץ את זה, וזה לא משנה מי, כי אני לא אזכיר שום דבר, כי הכל חסוי, אבל הוא בא אליי כבר אחרי שהחלון נסגר. והוא ראה את הפתק רק אחר כך. אמרתי לו, אין מה לעשות. אין, החלון נסגר, אי אפשר כבר. אם זה היה בתחילת החלון, וזה הזהרה שאת מקבלת מראש. אז אני אומרת שתמיד, אם קורה לכם מצב שיש ויכוחים, כי יש גם כמה שכתבתי את הדבר הזה, לא להיכנס לביקוחים, כי זה ממכם בא, זה לא מהצד השני. הוא רק שליח להפעיל את זה. זה כאילו כמו, הוא רק זה שמכניס את השקע לקיר, להפעיל את זה. אבל אם אתם תלחצו על הכפתור, אתם תפעילו את זה, ואז תגרמו ליותר מריבות, ואחרי זה מאוד קשה. אז היא לא עשה על הכפתור, והוא זה שעשה. לא חשוב מה הוא עשה, לא חשוב. אני אלמין. לא חשוב, אפילו, אמרתי לך, כי למראית עין, זה ייראה כאילו את צודקת. כי אני צריכה, תביני, אם אני צריכה עכשיו לגרום לך למריבות, אני צריכה שאת תראי לי עם כל הכיתה פה, מה אני צריכה לעשות? אני אגיד לה, תשמעי, לכי תגידי לה שאני אמרתי שהיא ככה וככה וככה. את עכשיו תתחילי להריב. למה אני צריכה? אני רק אמצא ככה, אני רוצה להדליק אותה. אבל אני חייב להיות רק דרך האנשים שהולכים. אבל אני חושב שאתה בבית, נגיד, בינך לבינו. כן, זה יכול להיות עם ההורים, זה יכול להיות עם... ציון, עשית את מה שעשית. עכשיו הדין אני, עליי, עליה או עלייך? איך? לא הבנתי. הקטע של הדוגמה שנתת עכשיו. כן. את אמרת לה בשביל להגיד לי ומי המרידה. והאויב עלייך. אני צריכה להדליק אותה. אני צריכה שאת תתחילי לריב עם האנשים, אז את תתחילי לריב איתה ולריב אותה. אז הדין הוא עליי. זה עליי. מודים של עבודה. אז את צריכה במקרה כזה, למשל... אני לא אמרתי כלום ושתקתי. אז את ביטלת. אני לא עליך, כי את... לא, אז רגע. אני רק שליח. עכשיו, אם את לא הגעת
בוא נגיד פעם, פעמיים, שלוש, זה כמה פעמים ינסו, בוא נגיד 10 פעמים, כדוגמה, כן? אחרי 10 פעמים, כששלא ידע, זה שיושב לך פה אומר, עזוב אותך, זאת היא קשה כמו פרד, אני לך חפש מהר את האחר. אז הוא עוזב אותך ואז את מבטלת את הדין. את הבנת אותי? את לא, כי את לא הבנת אותו, ואת לא נותנת לו להפעיל אותו, אז את הופכת אותו מדין לרחמים. יש דינים שאפשר להפוך אותם לרחמים, לא כל דבר חייב להיות דין שצריך להיות מריבות. איך זה? בסדר. אוקיי, תגדו אותי, אז מה זה אומר? בזה שאומרת, שבמקום שהיא תריז, במקום ל... שתק, לא הגעת, לא התייחסת למה שאתה. לא הגיבה, היא לא הגיבה, אז אמרנו, היצר הרע הזה, עוזב אותה, מניח לה, למה מחפש איזה פריידר אחר, לא, אין לו זמן לעשות את זה. תהיית בכתובת. היא קשה, היא לא, צריך משהו יותר קל, לדעת ככה, אחת שאת לוחצת והפרימוס מתחיל ככה לברור, ומתחיל להיות מריבות וחגיגות וכל זה. ואז ככל שאת עושה יותר מריבות, אז הלחץ עוד יותר גבוה, זאת אומרת זה הופך להיות בו לפיצוץ ולמריבות ולגירושים ולפרידה ומשפטים וכל מיני סיפורים, כן? עכשיו יש עוד מצב שאני כתבתי שם עניין של משפטים, כשאני מדברת על משפטים אני צריכה שידעו, קודם כל זה פוטנציאל, כששומעים משפט חושבים הוא מי יודע על מה היא מדברת, לא זה יכול להיות גם על טיקט, זה יכול להיות ש... ניסה זה, לא נזהר, עשיתי איזה עבירת תנועה או משהו, קיבלתי טיקט, אני צריך לבית משפט בשביל זה. או שהעוזרת טובה. או שהעוזרת טובה. כן, או שמישהו תובע אותך, או כל מיני דברים כאלה, אז משפטים זה לא חייב להיות משהו כאילו שרציני, שצריך להתחיל. אז אני אומרת, במצב כזה, בן אדם שהוא, אם יש לו עניין של משפטים, תשתדל לא לנסוע באדום, תשתדל להיות טוב במשך הזמן הזה, כי זה עלול להוביל אותך לאיזה משפט, לא לריב עם השכן. כמה זמן זה? כשאת אומרת הזמן הזה? יש חוזק של חצי שנה וזה נמשך שנה, אבל כתוב שם, גם כתבתי את זה. אבל גם עם אנשים שיש להם עסק, יש מצבים שהשנה יש לי הזדמנות לפתוח עסק, ושנה אחרי זה יש לי עניין של משפטים. אז אני אומרת, תסתכלו על החוזים, תבדקו, לפעמים אתם יודעים בחוזים, ככה מילה קטנה יכולה להפוך את כל החוזה. ואז זה עלול לגרום למשפטים, כי תמיד אני אומרת שאדם עושה בעסקים, שהוא עושה חוזים, עדיף לשלם לעורך דין, שיבדוק סעיף, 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 שלא בעתיד יגרום לכם איזה דבר, שאז תגידו למה הוא לא בדקתי את זה. צריך לבדוק כמה עורכי דין, אבל לא כל עורך דין, אם תקחי את המניע, יש עורכי דין שאני יכולה, יש עליהם תמונות. אל תדאגי, אמרתי לה, אם תקחי עורך דין תימני, אז זה לא מנסה. לא, אל תקחי את החוקי, אז הכל יהיה בסדר. גם את רואה תימנים. כן, גם התימנים גורמים לא דבר, אני מבינה? הם כבר מסתכלים, מה היא לא עוד שנתיים? אז תקחי לתימני זה בסדר. אבל לפעמים, תמציאי לך תימני. כן, כי זה שווה, שווה לפעמים להשקיע את המשקלם, מאשר אחרי כך ללכת. לא, אתה בן, אני לוקח 500. אז אתה חלק לפרסי. לא, לא, אבל אני אומרת, אתה יודע, כמו אני הייתי צריכה לעשות איזה חוזה על חנות שרציתי לבדוק. הכל היה בסדר, הלכתי לעורך דין, בדקתי את זה. היה לשון סעיף קטן ממך, קטן צ'יק. אם הוא רוצה להזיז אותי את זה סנטר, אם הוא רוצה להזיז אותי מהלוקיישן הזה לחנות אחרת באותו סנטר, אז הוא יכול. ואני ביטלתי. אמרתי, אני לא אתן לך, אתה יכול להזיז אותי חנות ימינה או שמאלה, אבל לא לקצה השני, לאיזה פינה שלא רואים אותי, ואנשים כבר מכירים אותי פה. אז בקיצור ביטלתי את החוזה הזה, ואפילו שזה היה פתיר מצוין והכל, כי יש דברים שאפשר להתפשר, יש דברים שאי אפשר להתפשר. אז שזה אני אומרת, גם לא לזרוק על השכן איזה תמיטתר, או לזרוק על המים, שלא יתבע אתכם. לא צריך לזה עניין. במיוחד באמריקה. במיוחד פה באמריקה. את מבינה? אני לא מאמינה בבית. אבל לא, גם בארץ עכשיו, עכשיו קרה לי שאתה תרגיש. אבל באמריקה גם אם נזרקת לה בטרץ, זה כאילו שהוא בטרץ יכול להגיד שזרקת לה בטרץ. בטח לתוך אחרי שלא. אבל את יודעת מה, עכשיו גם בארץ זה מאוד פופולרי. קראתי עכשיו מיליקה לזה מישהו ש... הוא אמר לעוזרת שלו, למנקה בעצם,
או הבוסים שלך משגע אותי, שאתה ראה אותו, על הטרדה מינית. בארץ? בארץ, והוא היה צריך לשלם לה 7,000 שקל. וואו. אז אני אומרת, גם בארץ הם מתחילים. בוא נלך לתוזרות. הוא רק אמר לה שהבוסים שלך משגע. איך עובדת כאשר ריגוזים בעצם? זה הטרדה מינית, יאני. יאני, הטרדה מינית. מה היה בצבא? תסבירו לי היום. הוא לא ביקש מציצה, כולה אמר שהם פשוט... זאת הייתה עוזרת בית, מה אם זו הייתה בכלל למנהלת, או הייתה מקבלת אולי 70,000? טוב, יש ירידות ועליות בחיים, זאת אומרת, אני מאמינה כולכם כבר הרגשת לי זה הרבה פעמים. יש לאדם בחיים עליות וירידות. יש לנו, זה כמו, תמיד אני אתן דוגמה של הפריחה והנבילה. כמו יש זמן שהעץ פורח, או הפרטים פורחים, ויש זמן שהכל נובל, העלים נושרים, ואחרי זה עוד הפעם פורח, ככה קורה גם באדם. אז יש לנו זמנים שאנחנו יורדים, circle of life, ויש זמנים שאנחנו עולים. אם אנחנו בעלייה, אז פה תמיד יש את ההצלחה הכי גדולה בחיים. בעלייה הגדולה, יש שתי עליות ויש שתי ירידות. יש ירידה שהיא מאוד מאוד מהירה, שהכל קורה לפעמים גם בחוסר שליטה, אם נכנס בדלנים, ויש ירידה שהיא יותר איטית. הדברים כאילו הולכים, אנחנו עושים, זה מתקדם, אבל זה כמו, יש דלת שמותחת ככה לאט, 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 אבל עדיין לוקח זמן, הכל עוד עדיין בקשיים. כשיש ירידה עם דינים, האדם באותו זמן יורד מדרגה, נגיד שזה מדרגות, כן? יורד מדרגה, עולה מדרגה. יורד מדרגה, עולה מדרגה. זה אם יש דינים ברחמים, שבאותו זמן האדם מרגיש את עצמו. אני אתן את זה דוגמה הכי יפה, כמו שאנחנו בים, כאילו אנחנו שוקים בתוך המים, צפים, עוד לא הספקנו לנשום, עוד הפעם שוקים. צפים ושוקים. זה מצב של ירידה ועלייה בזמן הירידה הגדולה, שזו הירידה הכי קשה, ששם קורה רוב המשברים, במיוחד אם יש שם דינים. אז אם קרה לכם מצבים שאתם מרגישים שאתם כבר, אוקיי, אנחנו צפים מעל המים ופתאום בום, עוד איזה צרה. פתאום עוד הפעם צפים ועוד הפעם זה עלייה וירידה. אם יש פה את העלייה, הירידה היותר איטית, הדברים פשוט הולכים יותר איטית, יותר איטית. כי פה להבדיל, בירידה הגדולה עם דינים זה כמו, בוא נראה שאם זה הדלת שנפתחת, אם הדלת נפתחת, נסגרת, נפתחת, נסגרת. זה מה שקורה בחיים, זה העלייה והירידה. אם זה קורה פה, אז היא נפתחת, נסגרת, אבל טיפה נשאר פתוח, בשביל זה אנחנו מרגישים שהדברים הולכים מאוד לאט. אם בעלייה, אז אם יש לנו, אם זה נקי, בלי דינים, בלי רחמים, שזה קשה להאמין, אבל בדרך כלל גם נופלים כמה כאלה פה, אבל נניח שאין, אז אנחנו עולים שתי מדרגות, בעלייה הקטנה אנחנו עולים מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה, אין ירידה. בעלייה הגדולה אנחנו עולים שתיים, שתיים, שתיים. עכשיו, במידה נכנס פה דינים, אז אנחנו עולים שתי מדרגות, אבל יורדים רק מדרגה אחת, למה זה בעלייה, זה לא ירידה. אז זאת אומרת, אז יש לנו הצלחה באיזה משהו, אבל יש איזה משהו עוד פעם מעכב אותנו. עוד פעם הצלחה ועוד פעם מעכב אותנו, אבל עדיין זה ממשיך להתפתח לכיוון עלייה, ששם הדברים יותר מצליחים בחיים. זה כמו הדלת היא נפתחת ונפתחת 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 ונפתחת, לא מצב שהיא נסגרת ונפתחת. אז זה ההבדל בין עלייה וירידה, וכל אדם עובר את זה, בין כל אלה יש את המסדרונות. ועוד הפעם, תזכרו, כשנדברת על ירידה, כל אחד ירגיש את זה בצורה אחרת, אחד ירגיש את זה בצורה יותר קשה, אחד יותר קלה. עכשיו, יש כאלה שיהיה להם דינים וירידות, לא בגלל שהם עשו משהו רע, לא בגלל שהם אנשים לא שליליים. יש מצבים שכל אדם אמר לי, יש לו שביל, דרך שהוא צריך ללכת, מפה כבר יש לו ייעוד. אז לפעמים האדם צריך ללכת פה, אבל הוא, העניין שלו על השכן, הוא רוצה ללכת, למה השכן יותר מצליח, הוא רוצה להיות כמוהו, אז הוא לוקח שביל אחר. לדוגמה, אם אדם רוצה, צריך להיות עורך דין,
ואז הוא מקליט שלא, הוא ילך, יעשה בריל אסטייט. אבל הריל אסטייט זה לא כתוב בשבילו, אז זאת אומרת, הוא לוקח נתיב אחר, אז לפעמים קורה לו כל מיני מצבים שבסוף אין לו ברירה, הוא חייב לחזור. בסופו של דבר יחזור האדם לנתיב שהוא צריך להיות, במוקדם או במאוחר. עכשיו, סליחה רגע, העלייה והירידה זה כמו הסתר פנים וגילוי פנים. אתם יודעים את ההבדל? יש מה שנקרא אצל האלוקות הסתר פנים שהוא מסתיר את האדם, מסתיר את פניו מהאדם, כמו שהיה בשואה למשל, או בהרבה מקרים במציאות, ויש גילוי פנים. הסתר פנים, אני אתן לכם את זה כדוגמה כמו הורה וילד, כשאנחנו כועסים על הילד, אנחנו סובבים את זה, אומרים לו, לא רוצים לשמוע אותך, אתה לא תקבל את זה, אנחנו לא ניתן לך סוכריה, לא ניתן לך זה, זה נקרא הסתר פנים, אנחנו בזמן של כעס עליו. עדיין אנחנו צופים בו, אבל אנחנו לא נותנים לו מה שהוא רוצה. גילוי פנים, שהילד הוא שומע, הוא עושה כל מה שאנחנו אומרים לו, אז אנחנו מרעיפים עליו מתנות, וכן, ובוא נלך, ובוא נטייל, ומגיע לך ותקבל פרס וכו' וכו'. גם באלוקות יש את העניין הזה של הסתר פנים וגילוי פנים. דינים זה הסתר פנים, הרחמים זה גילוי פנים, שהכל מהיר לאדם, וזה שהאלוקות מסתיר את הפנים שלו מהאדם, אבל הוא עדיין משגיח עליו, זה לא אומר שהוא לא משגיח. עכשיו, יש נשמות שנקראות נשמות עשוקות. לא בגלל שהן נשמות שהן שליליות, כי לפעמים אנחנו אומרים למה צדיק ורע לו ורשע וטוב לו, או כל מיני כאלה. כי יש זמנים שנשמה יורדת לעולם, יש זמנים שזה זמנים של דין. וברגע שנשמה יורדת לעולם בזמן מסוים, בתאריך מסוים, אז נקרא שהיא נעשקת. נשמה טהורה שיש בעולם, איפה שהנשמה יורדת, יש צינור כזה רוחני שיש בו מוזנן. והמוזניים האלה כל הזמן דין, רחמים, פוטנציאל, דין, רחמים, או באמצע. ומשם האדם מקבל את המזל שלו. אז אם האדם, הנשמה יורדת בזמן של דין, אז החיים שלה בדרך כלל הם יהיו הרבה הרבה יותר קשים, וזה לא משנה כמה האדם טוב, או כמה רע, או לא חשוב מה שהוא יעשה, כי זה העניין של הנשמה נעשקת. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל יש מה שנקרא, אסור אפילו לדבר על השם הזה, אבל אני אנסה למצוא איזה שם, כמו בוא נגיד השטן או מלאך מסוים שהוא עושק את הנשמה הזאת ואז יורדת לדין, ואז כל החיים של האדם הזה זה הרבה סבל, הרבה מכאובים, בגלל שזה נשמה עשוקה. בגלל שהיא עשוקה, אז יש עליה השגחה עליונה יותר מאדם אחר, בגלל ש... הנשמה הזאת במהות שלה היא טהורה, ורק בגלל, היא סובלת בגלל העשיקה, לא בגלל... עכשיו, כי יש אנשים גם שיש להם מזל, גם התאריכים קובעים לגבי זה, שיש להם יותר מזל בחיים ויש להם פחות מזל. כשאני מדברת על מזל, זה יכול להיות בהרבה תחומים, זה יכול להיות בכסף, באושר, בפרנסה, בילדים, בחיים טובים. זאת אומרת, מזל זה הרבה הרבה תחומים, זה לא רק כסף, כי כסף זה לא אומר הכל, כן? אז המזל הוא גם תלוי, משה, עכשיו הגעת, הללויה. וואו. חשבנו שנזרת לו נולולו וחזרת. משה, רב טוב, רב טוב. משהו פגעות? לא. בוא, כן, בסדר, בוא, תכנס. הנה, סגיתי ששמרה לך את הכיסא. וואו. ידע שאתה צריך... דנה, מה קורה אם יש לך שלישייה או רביעה, הם נולדים באותו יום, אבל... אז זה כבר צריך, זה יש. כל אחד יש לו מזל אחר? עדיין יש לכל אחד מזל אחר, כן. כי זה מתבצל עכשיו, זה כבר מתחיל, זה צריך להיכנס לשורשים. אבל יש גם דבר שנקרא נשמות מחוברות, זה לא נשמה מחוברת? נשמות מחוברות למה שהיא התכוונה? לא, יש תאומים. יש תאומים שבאים מביציה אחת ויש משני ביציות נפרדות. לא, אני מדברת על נשמה, הרי נשמה יכולה להתפצל בכמה אנשים, לא? הנשמה יכולה מה? היא יכולה להיות מפוצלת, לא? כלומר, אם היא אומרת שיש לה שלושה, נגיד יש לה תאומים,
אז לא שמגיעה שלושה, זה לא אותה נשמה שהיא פצלה. זה לא מחייב. דנה, אני מדברת נגיד על רביעייה, אחים רביעייה. אז אוקיי. אבל הרביעייה האלה, כל אחד יש לו מזל אחר. כל אחד יש לו מזל. כל החיים שלהם, כל אחד דרך אחרת והצלחה אחרת. כל אחד יש לו יום אחר, בחיים לא יהיה אותו דבר. אבל כשבא מצב כזה, כי יש לי לפעמים קורה מצב של תאומים, הרי הם נולדו באותו זמן. אז אין ברירה, פותחים שורשים. שורשים זה לא קשור לעבר או בעתיד, שורשים זה משהו אחר שאני עושה, שזה 7 שעות עבודה וזה 7 שעות לשבת עם הבן אדם, רק להסביר לו מה כתבתי. אבל השורשים שם זה נכנסים כבר לנשמה, מאיפה היא ירדה, איזה מחלות יהיה לה, מה היעוד שלה, מה הכוחות שיש לאדם, מה היעדים שלו בחיים, לאן זה מתפצל לו, רק שם זה רק בשורשים. התאומה שלי, פה תניתי פה את זמיננו. ברור, זה לא רק שלנו, זה דבר אחר. כי יש לנו, השורשים זה כמה פאזלים שפותחים, זה לא אחד. זה פותחים את היום, את השעה, את השם של האדם, הכל. ואז את יכולה לראות, יכול להיות שהנשמה שלך ירדה דרך עולמות כאלה, ושלה ירדה מהעולמות האלה. זה לא אומר שאם זה תאומים, שניהם ירדו מאותו מקום. אז יש 10 עולמות, יש עוד 4 עולמות שדיברנו על זה ב... לפני כן, אז אם הנשמה ירדה, אז יכול להיות שאחד, יכול להיות שאחד תירד מהעולם של החסד ותפארת ומלכות נגיד ביסוד, כן? והשנייה תירד מגבורה ואחרי זה תעבור לחסד ואחרי זה תעבור להוד ולמשהו אחר. אז זה יהיה אדם יותר עם חסד, זה יהיה זנאי, סליחה על הביטוי, זה יהיה לו אדם ששייך למלחמות, אז כל אדם זה משהו אחר. אבל זה איפה הנשמה יורדת, ואז גם איפה המחלות, ואיפה זה, זה כל זה שם, בשורשים, זה לא במפה. למעשה הבן אדם לא יכול לתקן שום דבר. רק הסבר למה הבן אדם הוא כזה, אבל אין סיכוי שיהיה איזשהו תיקון, כאילו הבן אדם נשאר... לא, אז פספסת ההתחלה, היא אמרה שכן. לא הייתי פה בהתחלה. פספס מההתחלה. דיברנו על זה שהדינים זה גם בשביל לתקן. את מבינה, הדינים באים לטובת האדם. כי הנשמה היא באה לעולם תאורה, היא חייבת לחזור תאורה. והיא חייבת שיהיה לה סוף לגלגול שלה. אז אם אנחנו לא יהיה לנו את הדינים האלה, אז לא יהיה לנו סוף לגלגול, כי אנחנו כל הזמן מוסיפים ומוסיפים עוד חטאים. את הבנת? אז זה דיברתי כבר בהתחלה, איפה היית? הייתי צריכה להיות שם. מה רציתי שואל? טוב, אז דיברנו על נשמה. עכשיו יש 4 דברים שמבטלים דין. אמרנו זה שינוי. צדקה. צעקה, צעקה וצדקה. עכשיו מה זה צעקה בעצם? זה לא תתחיל לצחוק לי עכשיו ברחוב, כן? תפילה. עכשיו מה זה צעקה? תפילה. צעקה זאת אומרת שאדם מהנשמה שלו, במילים שלו זה לא חייב להיות מסידור, זועק מבפנים כמה כואב לו וכמה הוא מחפש תרופה לכאב הזה, אם זה במחלה ואם זה בעוני ואם זה לא משנה במה. כי אין יותר טוב מהזעקה הזאת שאדם זועק מבפנים מהנשמה שלו, ויש הבדל עצום בין אדם כזה לבין אדם שהולך בכנסת, ואז במונוטוני, אנחנו רגילים להתפלל, מתפללים, הולכים הביתה וכולי וכולי. כשאדם בא וזועק מבפנים, אז זה דבר שיכול גם למתק את הדינים, כי אז רואים שאדם באמת מתכוון לזה, והוא באמת מצטער על מה שהוא עשה קודם לכן, ואז מוכנים לו על זה. הצדקה זה כמובן, כולם יודעים מה זה צדקה, זה לעזור לעני, כי אז אמרנו שהצדקה בזמן דין היא עומדת כנגד הדין ואז היא עוזרת לאדם בזמן שהוא בדין. צריכה להיות כסף צדקה? לא, צדקה זה יכול להיות דבר. זה יכול להיות ביגוד, זה יכול להיות דברים, זה יכול להיות עזרה, זה יכול להיות אם מישהו יש הומלס ברחוב ואת הולכת יושבת מדברת איתו, את מתייחסת אליו כאדם. זה צדקה את עושה, את עושה איתו חסד. את מתייחסת אליו כאדם, אה? בתורה כתוב, צדקה תציל ממוות. כן, את מבינה? אז צדקה זה לא אומר רק כסף. השכן שלך חולה, את הולכת מגיעה לו משהו לאכול, את בודקת אותו, מתקשרת לרופא, זה גם מן חסד שאת עושה עם האדם. זה נקרא מילות חסדים. מילות חסדים.
היא תבוא תלמד אותי למשל בבית שלי, ריקודי בבית. כמו שאני אקור עליה, זה כבר צדקה. עכשיו, שינוי שם, שינוי שם בדרך כלל אני לא ממליצה. רק במקרה של מיטה, וזה גם לא בדיוק שינוי שם, כי אז אני לא יודעת מי היה פה בהרצאה של שם האדם, זה הוספת עוד, לא שינוי השם לגמרי. ברגע שאנחנו משנים את השם, זה נשמה אחרת כבר, זה כבר משהו אחר לגמרי. עם הרב, איך? רב מאוד מקובל, אני החלפתי לבן שלי את השם. ורב מאוד מקובל, כאילו אני בתור אימא לא הרגשתי שלמה עם השם של הילד. ובלי שום קשר, איזשהו רב, בא לי הלך לקבל ברכה, והוא איך שהוא שמע את השם של הילד, הוא אמר מיד לך לי, וזה פשוט חיזק לי את מה שאני הרגשתי. והוא אמר לה, תראית לו. היה לי הרצאה על שם האדם. כמו שאמרתי שכל דבר כתוב לאדם מראש, גם השם של האדם נקבע. כי השם של האדם, האותיות, זה כלים, שאדם צריך להשתמש בחיים האלה לייעוד שלו, כי כל אות יש לה כוח. וכל כוח שאת לוקחת מהילד, את משנה לו את הייעוד שלו, את הופכת לו את החיים. אני לא רציתי להחליף, אבל זה חיזק אותי. אני אומרת לך מהצד שלי, אני לא רוצה לפסול או להגיד שום דבר נגד אף אחד. אני אומרת מהצד, מהידע שלי, כן? שם של האדם, רצוי לא לשנות, רק אם זה במקרה של מיטה, וגם לא תמיד זה יעזור. למה? כי דיברנו בהרצאה הקודמת, עוד לא העליתי אפילו את הסרטון הזה, למה זה המון עבודה, אבל לא משנה. השם של האדם זה הכוח, שזה הייעוד שלו. שהאות הראשונה זה השורש של הנשמה, ושאר האותיות זה ענפים וכוחות שילוו את האדם למה שהוא צריך לעשות. כי אם בוא נגיד שאדם צריך להיות מלומד, וסתם אני אקח כדוגמה אות למד, ואת מורידה לו את הלמד, אז כל הסיכוי שהוא לא יהיה מלומד, למה לקחת לו כוח אחד, הורדת את זה, החלפת למשהו אחר. אז אם הוא היה צריך להיות מלומד בעולם הזה, אז שינינו לו גם קצת את הייעוד שלו, כי הוא משהו אחר. אבל אני לא רוצה להיכנס להרצאה הזאת, כי זה בכלל, את צריכה להבין מההתחלה עד הסוף, ולא לסבך את העניינים. מה קורה שבאים מארץ ל... עכשיו, אני בדרך כלל אומרת, להוסיף עוד, זאת אומרת, אנחנו מוסיפים כוח. זה כמו אם את אוכלת איזה מרק אשכנזי בלי טעם, את מוסיפה לו זכור, בחוואי שזה יש לו יותר טעם. את הבנת? את מוסיפה לו יותר כוח, כוח. מה קורה אם מורידים? אם מורידים, את מורידה כוח. את מבטלת. ואם זה יש עכשיו, מה שאני לא אמצלם, זה מה כל המדינה, זה קרור לך בעצם מדינה בשם של השם מיימו. נגיד, את באה לפה, קרור לך... משה למיימו. הבנתי, לא בסדר. זה היה פרטים, אני משנה למשהו שיקרה. אז זה שקוראים לו בשם אחר, זה משהו משהו. לא, זה משנה, כי אז כבר זה לא רק, לא נגיד, קרור לך בלידה שולה, ועכשיו את סגי. אבל בקדאי כתוב בשולה. מה זה משנה, אבל הוא לא פעיל. אף אחד לא לוקח שם, אף אחד לא מסתשק כאן. כן, אבל יש מוסרים. כי השם כדי... השם חייב להיות פעיל. הבנה, אם הוא לא פעיל, אז הוא סתם, הוא כתוב שם באיזשהו מקום, אבל הוא לא פעיל. השם שקוראים לך זה השם שפעיל. גם דיברנו אז על אדם שמקצר את השם שלו. ברגע שאם קוראים לך ליאורה, ואת קוראה לעצמך לי, אז הורדת הרבה כוחות מעצמך. אז את יותר חדשה בייעוד שלך, אז הרבה דברים יש לך... ומה קורה אם מאבטים את השם באמריקה? נגיד קוראים לבת שלי חן, אבל לא יודעים להגיד פה את השם שלה. אז אומרים לה אין. בסדר, אבל עדיין זה אותו בסיס. את מבינה את בגלל שאין לך את חן. את משתמשת בשם הזה כל יום. תראי, גם אני קוראים לי ציונה, אז אין להם צעריק, אז הם קוראים לי סיונה. סיונה. את מבינה לפעמים רוצים לקרוא לי זיונה, אני אומרת לי. אז את מבינה? אז אני אומרת לך בקרוב, סיונה. אז לפעמים קוראים לי גם סוניה, בסדר. אוקיי, אבל עדיין אני נשארת במסגרת שלה. כן, נשארת במסגרת. זאת אומרת, אין לי זים. מה זה זים? טיזים. זה בסדר, השם שלי יותר טוב משלה. טיזים. חניתה. חניתה? אתה הומניטר.
קוראים לי את כל השם. אניטה? לא, השם שלך אניטה. אז קוראים לך אניטה. אז הם חלק קוראים לי הנידה. זה לא אניטה. שם עושים לי וונידה. שמה? מידנם? מידנם את לא נשמע לשם. לא, נשמעתי מושג שלא השתמשת. אז הוא לא פעיל, הוא לא פעיל. רק מה שאת מפעילה אותו. כי השם, יש לו את האנרגיות שלו. כל עוד יש לה את האנרגיה. ברגע שאני מרוזה את האנרגיה הזאת, הוא פעיל. אבל ברגע שאני לא משתמשת בו, אז זה לא פעיל, הוא סתם יושב שם, את מבינה? איך את יודעת מה האנרגיה של כל אות? איך אני יודעת מה? למשל, אני יש לי פה ועין, פה כזה גדול, ועיניים מאוד אחוז. אני אקודם, אני אקודם. רק שאלה קצרה לזה. איך יש לך פה עם זה? אני טרפרנטלי. בשם של... תכינו לה קובה מדהים. אני רק רואים מאוד שפות. אני חייבת. אני כל הדברים שלי, קראתי להם ככה סלאם. בשם. זאת נראה לי כי זה היה ספונטלי. זאת אומרת שזה בא לי מראש. זה היה מראש. לא אני רואה כי חי. לא. כאילו את חמת השם הזה. עכשיו, השם... תקים לנו את השם. תראי, בוא נגיד שאדם אמרנו צריך להיות מלומד. כן? הוא צריך להיות בעל השכלה. כדוגמה, כן? אז אני אומרת, אוקיי, האדם הזה צריך להיות פרופסור, אני צריכה לתת לו כוח של למידה. אז אני אשים לו את האות למד, הראשונה שזה השורש שלו, זה יהיה הכוח הכי חזק אצלו. אחרי זה אני צריכה שהאדם הזה יהיה לו כוח להתחיל לתת הרצאות. אז אני אשים לו את האות פה, שיהיה לו כוח לדבר, כן? כי אם הלך את הפה, אז את לא יכול לדבר. אחרי זה אני צריכה שהוא יתפשט עכשיו לכל העולם עוד יותר, נשים לו את האות יוד, שהוא יוכל להתפשט בכל העולם. עכשיו, אם אני מורידה לו את היוד, אני קוראה לו לאפו, אז מה קרה? אז יהיה לו כוח לגור, יהיה לו למידה, אבל הוא לא יוכל להתפשט. אבל מי הביא לי את השם? עכשיו, כשאדם, התינוק, 40 יום עוד לפני שהנשמה יורדת לעולם, קוראים לה, אמרנו, את היוד שלה, איך קוראים לה, מה יקרה לה, מה יהיה, מתי ימות, מתי יחיה, וגם מי יהיה בן זוג. וגם תיקון שהוא צריך לעשות. הכל, תיקון, זה כבר דיברתי בהגדרה, על פי זה נקבע גם השם של האדם, אז מה קורה כשהתינוק נולד, זה בא לנסוץ להורה, כמו איזה רעיון או איזה שם שהוא אוהב אותו, ושניהם אוהבים ומסכימים עם השם הזה, וכך קוראים לילד, אתה מבין? אבל זה נראה כאילו את בחרת, אבל זה משהו שניצוץ שבא למוח, ואז קוראים לשם, לילד, לשם הזה, מה שקוראים לו. כמו שהבאנו לו שם שבאמת לא מתאים לו, יכול להיות שאני הבאתי שם שלו. לא, אם אתם בחרתם את זה בהסכמה, אז אין לך בעיה. אבל גם דיברתי בהרצאות איזה שמות אסור, ועל מישהו שנותר, ומחתלות או זה, אז זה מאוד מורכב. תחכי אולי עד שאני אעלה את ההרצאה לשמוע שם יותר בפרטים, כי אז גם דיברתי על האותיות, כל הצד הרוחני של זה. אבל בקיצור, השם זה גם מאוד חשוב לא לשנות, אבל פה אמרתי רק במידה של מיטה, וזה לא תמיד יעבוד גם, כי אם נקבע לאדם דין מיטה וזה הזמן שלו, ואין לו עוד סיבה להיות פה, אז הוא נרכב וזה לא משנה כמה יתפללו בשבילו. ואם האדם הזה יש לו זכויות ורואים שבעתיד הוא יעשה עוד דברים חיובים, מוסיפים לו חיים. באותה מידה גורעים מהאדם. זאת אומרת, אדם שיודעים שעכשיו הוא בסדר, עוד 5 שנים הוא יהיה אדם שלילי שיתחיל לעשות כל מיני פעולות שיהרוס יותר מאשר לבנה, גורעים ממנו, לוקחים אותו לפני הזמן. בזמן שהפרח עדיין בפריחה לפני שינבול. זה מה שזה נקרא. אבל יש לזה גם סיבות רוחניות ש-40 יום לפני כן צריך להתפלל ואז בודקים את הנשמה והיא עוברת דין ואז מחליטים אם לתת לו חיים או לא לתת לו חיים. זה תהליך יותר, נדמה לי שדיברתי את זה על... גלגול השמות. אני לא טועה, חיים לאחר המוות או... גלגול נשמות או משהו. או גלגול נשמות או משהו כזה שדיברתי על זה. זאת אומרת, מתי מחליטים שהאדם יחיה ומתי שלא. השינוי מעשה, אתם יודעים מה זה. זאת אומרת, אם אתם שליליים, הולכים בכיוון חיובי, אתם יכולים להפוך את הדינים האלה. אם אתם רבים, תנסו לא לרבים. אם אתם גונבים, תנסו לא לגנוב. אם אתם, אני יודעת, כל דבר שיש שלילי, פשוט לנסות ללכת לחיובי, ואז שמגיע הזמן של הדינים שלכם, אתם כבר ממתקים את זה כבר לפני כן. לא צריך לחכות עד שהמכה תבוא, ואחרי זה העול יתעורר. והרבה פעמים אנחנו רואים שאנשים עוברים הרבה ניסורים ומכות בחיים
ורק אחר כך פתאום הם מתעוררים והם מתקרבים לאלוקות, או מתחילים לחפש איזה כוח רוחני, או להיעזר, להתאפס במשהו, כי לפעמים נותנים לאדם גם מכות מסוימות בגלל שהוא צריך ללכת בכיוון הרוחני, והוא כל הזמן הולך לכיוון השלילי, ואז אומרים, אוקיי, בוא ניתן לו מכות כדי לעורר אותו, ואז הוא יחזור לנתיב הנכון. מזל, מישהו יודע, יש מזל ונתינה, שזאת אומרת שדיברנו קודם על מזל, כל אדם יש לו את המזל שלו, אבל אנחנו יכולים עדיין להתעלות מעל המזל. זאת אומרת, וזה עוד הפעם, זה קשור לכוח הנתינה. ככל שאנחנו ניתן, אנחנו יכולים להתעלות מעל המזל, שיהיה לנו יותר ברכה בדברים שאנחנו עושים, אם אנחנו עושים את זה בחיובי, אם אנחנו נותנים, אם אנחנו עוזרים לאנשים, אז אנחנו בעצם מברכים את עצמנו לפני שאנחנו מברכים את השני, כי זה חוזר קודם, זה קודם כל בא לאדם עצמו, ואחר כך על האדם שנתנו, כי כל מה שאתם עושים חיובי, עוד פעם זה גם דיברנו על זה בהרצאה הקודמת, ביותר פרטים, אבל כל דבר שאתם עושים לאחר, אתם לא עושים את זה לאחר, אתם עושים את זה קודם כל לעצמכם. כי זה בא אליכם בבומרנג וזה חוזר, אם לא היום, מחר, ואם לא, בזמן שמגיע הדין, זה עומד כעזר לכם, מבושת הדין, כן? יש דברים שגם מזונות, ילדים וחיים, זה רק האלוקות שופטת. זאת אומרת, בית משפט עליון, הוא זה שמקליט לגבי האדם, לגבי חיים, מזונות וילדים. השאר זה הבית משפט ששופטים את האדם בשנה, הם מחליטים לגבי שאר הדברים. כשאני עשיתי את המפות, הולכת לפי התאריך העברי. לפני שאני אתחיל למסור לכם את כל זה, יש לנו הרי התאריכים משתנים כל שנה. ויש לנו שנים מעוברות, יש שנה שזה 13 חודש, יש 11, זה כל פעם משתנה. אז מה קורה אם אני לוקחת את החיים של האדם מהתחלה עד היום? אז כל הזמן מצטבר לי גם חודשים, כי אני לא עובדת מינואר לינואר, אני עובדת דוגמה מניסן לניסן, תשרי, לחשוון וכל זה. אז אם תראו במפה, אני הלכתי על זה קודם כל שנה אחורה. אם מישהו דוגמה בן 50, התחלתי מ-49. בכוונה עשיתי את זה, למה? כי בגלל הצטברות של החודשים, אז מגיע למצב שכל 19 שנה תאריך העברי מתיישב בדיוק על הזמן. עכשיו, כן, כשאדם בא אליי, אני עושה את העבר, אז אני אומרת לו, אם אני אומרת לך גיל 14, אז זה יכול להיות 15 וזה יכול להיות 13. אבל זה לא יהיה 20, זה לא יהיה 25, זה רחוק מדי. שנה למעלה או שנה למטה. אז למה אומרים שהספירה, התאריך העברי, הוא הכי מדויק? הוא מדויק. אבל אם אנחנו לוקחים את התאריך הזה לתאריך העברי, אז כי אנחנו הולכים לפי הירח, והנוצרים הולכים לפי השמש. למערבים לפי הירח. כן, עכשיו, כשאני אומרת לאדם בעבר, על העבר אני מדברת, אם אני אומרת גיל 15, זה יכול להיות 14 או 13. כן, זה שנה פחות או יותר. שנה פחות או יותר, למה? כי זה לא מעניין אותי עכשיו לעבוד על העבר ולהתחיל לעבור שנה-שנה, מתי היה שנה מעוברת, מתי היה ככה, מתי היה 11 חודש, אני לא יושבת על הדברים האלה. כשאני מגיעה להווה, פה חשוב לי שזה יהיה מדויק, שהזמן שלי זה הזמן של אותו אדם. לפעמים כשאני מגיעה להורי זה כבר יושב בדיוק, ולפעמים מקסימום אני צריכה לחזור שנה אחורה. וזה לפי הסמך מה שהיה שנה, שנתיים האחרונות, כן? אז אני עשיתי לכולם, לפי הגיל, הלכתי שנה אחורה על כל מקרה שאני צריכה לעבור שנה אחורה, או שנה קדימה. אז עשיתי ככה, שנה אחורה ושנתיים קדימה. אז זאת אומרת, הרווחתם. עכשיו, את השנה האחרונה שזה קדימה, אני עשיתי את זה יותר כללי, כי זה כבר 3 שנים קדימה. אבל אני דיברתי רק על ההווה, אה? אז יכול להיות שאת יודעת לנו בעוד שנה יש לנו חיים וזוגיות, ויכול להיות שבכלל את מתכוונת, זה הרי, את מושבת החול. אז יכול להיות, כשאת אומרת לי במפה, שבעוד שנה היא כך וכך, את לא יכולה לדעת אם זה בעוד שנתיים או בעוד שנה. לא, אז אל תראי מה כתבתי לך על שנה קודמת. עכשיו, אם דוגמה, נגיד שאת בת 50, כן? אני יודעת שאת לא, אבל נניח, כן? אז התחלתי אצלך מ-49. נגיד שאת עכשיו בן
49 וחודשיים, כן? את בשישה חודשים הראשונים, כי אמרנו הכל שישה ושישה, נכון? אז את בחודשיים הראשונים של השישה חודשים הראשונים, בין 49, בין 49 ל-49 וחצי, כן? כן. אז זאת אומרת, אם את רואה שמה שכתבתי לך ב-49, זה עוד לא קרה, זאת אומרת שה-49 שלי זה ה-50 שלך. את הבנת? כן. ובשביל זה אני חזרתי אחורה. עכשיו, במידה וזה כן היה, 49 וזה ל-50 היה ככה וככה וככה, כתבתי את זה ממש בקיצור, אז זאת אומרת שה-49 שלי זה גם ה-49 שלך. הבנת? ואז את מתחילה מ-50. עכשיו, 50, עכשיו אני כותבת את זה ככה, 50, ל-51 שנה חמים, אוקיי? אחרי זה אני שוברת את זה, 50 ל-50 וחצי, מה ההזדמנויות? איזה הזדמנויות באים לכם? אחרי זה בין 50 וחצי ל-51, איזה הזדמנויות באו? ואני עושה ככה, שאתם תדעו, אז אחרי זה אני שוברת את זה לחצאים. אז כמו שאמרתי קודם כל, לגבי 49, אם את בת 50 ואת רואה שזה 49, שאת עכשיו 49 וחודשיים, כן? אז עד שהחלום של החצי שנה צריכה להיות 49 וחצי, כן, יש לך עוד 4 חודשים, ואת רואה שזה לא היה, עשיתי שזה השנה. את הבנת אותי? אוקיי. אז שכאילו, כי 49 שלי זה 50 שלו, בגלל שאמרתי, אני לא עוברת על העבר, כי אני לא עשיתי, לא בדקתי לאף אחד את העבר. אז מה קורה? כשאני לא עוברת על העבר, אז אני לא בודקת אם אתם נשואים, גרושים, ילדים, אני לא בודקת את העבר, כן? אז יכול להיות שתקראו מצב ש... אוקיי, אני כתבתי, אם את נשואה, יהיה ככה וככה, במידה ואת לא נשואה, כשאני מכוונת לא נשואה, זה יכול להיות גרושה, רווקה, אלמנה, לא משנה מה, אז יהיה ככה וככה. זאת אומרת, נתתי שתי אפשרויות, זה במידה ואת נשואה או את לא נשואה, כי אמרתי לכם, כי לא ישבתי על העבר. לשבת על העבר זה עוד 3 שעות על זה. אז אם אני צריכה לשבת, תעשו חשבון כולכם, כמה שעות אני צריכה לשבת על כל הלילה. אז עכשיו, נתתי המלצות, אז אני רק רוצה שידעו, שזה גם אני נתתי את ההרצאה הזאת, שדיברתי על תכונות. על מה? על תכונות. שאדם צריך, כמו מידת הכעס ששמים באדם, אז כדי שהוא יתקן את זה, זה משהו שבא מגלגול קודם. אז אם אני כותבת למישהי המלצות שתעבדי על התכונה הזאת או התכונה הזאת, זה לא ממקום להעליב או חלילה למשהו זה, זה פשוט לתקן, לעורר אתכם לנקודה הזאת, שיש משהו פה שכבר מלפניכם, שאנחנו צריכים לעבוד ולתקן אותה. אז לא, קודם כל אני לא זוכרת מה כתבתי לאף אחד, ככה שיהיה לכם ברור. אז אני מדברת מאוד כללי, כי אין מצב שאני יכולה לזכור. אבל אם כתבתי משהו, אז אל תיקחו את זה באופן אישי, פשוט תבינו שזה... אבל הכוונה זה לבנות, לא להרוס. כי כל הכוונה שלי, כל מה שאני עושה, זה לא משנה מה, תמיד זה מתוך כוונה לבנות ולא להרוס. אפילו אם אני רואה יש למישהו גירושין וזה אוטוטו בטוח, אני עדיין משתדלת לראות אם יש משהו שאפשר לבנות. בגלל שזה דבר מאוד אישי, אני אתן לכם מעטפה סגורה. וכל אחד תקרא מה שתקרא, ייתכן שיהיה לכם שאלות או דברים שלא ברורים או משהו כזה, כי כשאדם בא אליי אז אנחנו יושבים דנים על כל נקודה, על כל חצי שנה מדברים הרבה בהרחבה, ובכתיבה אני לא יכולה לעשות הכל. אז אם מישהו רוצה לשאול בפורום, זה up to him, לא בא ממני, אני לא מדברת כלום, לא ראיתי, לא שמעתי, לא זה, אני כמו שלושת הקופים, כן, לא רואה, לא שומעת, לא מדברת. אבל אם מישהו לא מרגיש נוח עם זה, אז אפשר לדבר באופן אישי, או להתקשר אליי, או אני תמיד אשמח לעזור, כי אצלי הכסף זה הדבר המשני, זה לא הדבר העיקרי. אני לא אבין אתכם כסף על זה, אלא אם תרצו עכשיו את כל העבר, זה משהו היה רק פשוט, זה נתוכם עכשיו. אז אם מישהו יוצא, או משהו לא ברור, או משהו לא ברור, לא מובן, וזה אני מבקשת, תתקשרו, או תדברו. אנחנו יודעים את העבר שלנו, כמו שהיא אמרה. נכון, למה אני עושה את העבר? אני אגיד לך למה. אני לא עושה את זה כל כך בשבילי, כי בהתחלה, הרבה אנשים היו אומרים לי, אני יודע אם מה שאת אומרת זה אמת. אז אני אומרת, אם אני אומרת לך את העבר,
ואני אומר לך, מתי התחתנת, מתי התגרשת, מתי היית חולה, מתי היה לך מסגרת, מתי היה לך זה וזה וזה. אני לא מכירה אותך, כן? אז אם אני אומרת את כל זה, זאת אומרת שהעתיד חייב להיות אמת. עכשיו, הסיבה השנייה שאני עושה את האהבה, כי כשאדם בא אליי, אני לא שואלת אותו שום שאלה. אני גם לא רוצה שישאל אותי למה הוא רק ידע אותי. אז אני אומרת לו. אז כשאני בודקת, אז אני רואה, אוקיי, אז היה פה חתונה, היה פה גירושין, אז כשאני מגיעה להרבה, אז אני יודעת, אוקיי, עכשיו הבן אדם הזה במצב של גירושין עם שתי ילדים. אז אם אני רואה חתונה בעתיד, אז אני יודעת שאותו אדם, זה החתונה שלו למה הוא גרוש. אבל אם הוא נשוי, אז כנראה איזה ילד שם מתחתן. אתם הבנת איך זה משנה? זה משנה לי את הכל. יכול להיות שהוא גרוש והוא הילד מתחתן. כן. אז זה גם יכול להיות שהוא גרוש, אבל כדי לדעת בדיוק צריך לראות זוגיות. ואת צריכה לדעת לראות את הילד. לראות אם הילד הזה גם אצלו כתוב חתונה. בסדר, נוכל לתת לך אחרי שנעשה את זה, מי שירצה יכול לשלוח לך עוד פעם תאריך לבוא לי בן זוג, ילד. אם אנחנו רואים במפה שיש פעמים שאנחנו לא מבינים למי זה, על מי מדובר, אפשר לשלוח את תוכלי לעשות לנו אחר כך עוד מפה למי ש... כן, אם אני עושה... לא, עכשיו תראי, לגבי אנשים אחרים, כשמישהו מבקש ממני דוגמה, אני בחיים לא אגיד לאותו אדם שום דבר על אותו אדם. דוגמה, אל תיקח מישהו, את רוצה לדעת אם הוא הבן זוג שלך, כן? המקסימום שאני אגיד לך, אם כתוב אצלו חתונה ואצלו חתונה, ואם הוא הבן זוג, לא, או שזה מישהו אחר. לא, אני רק אומרת כדוגמה. כי זה לא יהיה פייר לאדם השני שאני אתן אינפורמציה עליו אליי. זה חייב להיות מאוד מאוד חסוי, מאוד אינדיבידואלי, וזה לא משנה אם תביאי גם תשימי לי $1,000 על השולחן. כל הכבוד. אם זה ילד שהוא צעיר, 10-15, וזה משהו שקשור ללימודים או דבר כזה, כן. אבל לא משהו אישי, כי זה לא שייך, אם הוא רוצה, הוא יגיד לה. יש זוגות שבאים, אני אומרת להם, אני לא רוצה את שניהם ביחד. אינדיבידואל. רק אחד מהם. ואחרי זה האישה שואלת אותי, מה המקלבה לי? שאני לא טועה, שאני אותי. אני לא זוכרת כבר מי אז עברו הרבה מים, אבל הוא רק עזב אצלך. מה זה משנה? שאני אותו, אם הוא רוצה, יגיד לה. אם הוא לא יוצא, הוא לא יגיד לה. זה לא, אני, ממני לא יוצא כלום. ושזה תשימי לב, גם אפילו בפייסבוק או בכל מקום, אני אף פעם אין שם אנשים שאומרים, או הייתי אצלה, כי יכולתי להגיד לכל אחד שמי, לכי תשימי, תפרסמי אותי בפייסבוק וזה. אני לא מבקשת, או יש כאלה שאומרים, טוב, יש לך המלצות, או מישהו שזה, לא, אין לי. אם מישהו ירצה לדבר, ידבר מעצמו, לא ממני. את יודעת מה אני אוהבת אצל יפעת? יש לה ככה איזה סטופר. כן? היא כל הזמן צועקת על האנשים. אבל אנחנו יכולים לעשות את זה. מה מזל? שמחיות, דגים, אמא חמור. עכשיו ככה, אז גם דגים בוא נתן. אני אביא לכם את זה, פלג שמתי כרטיסים. בוא, אה, אני רוצה מישהו יקבל את הכסף, מה שעושה את זה. עכשיו אנחנו נעשה גם הפסקה. תודה. יופי, אני מרגישה כאילו זה תעודות. כן, כאילו זה גמר אותה בפקולטה. תודה. אה, הנה, את רואה שעזר לי את הכסף, נו. לא, אני כבר לא חושבת שעזר לי את הכסף. תגיד, תגיד לך, אני יכולה להגיד לך ש... איך בקירה תפילה? אני חושבת ממש. אני חושבת ממש. אתה חושבת ממש. אתה חושבת ממש. אתה חושבת ממש. אתה חושבת ממש. גם אצל יפי, גם אצל יפי. וואו. גם אצל יפה. רגע, יכול להיות שבאמת בשם שזה... רגע, את מגבלת. יכול להיות גם בגלל זה. אני חושבתי בסמך ולא בשין. יכול להיות. חוץ מזה כולם מרוצות. עכשיו, וואו. תגיד להגיד, נו, יפעת, אמרתי, וואו, הייתה לי שאלה, ובגלל זה גם נתתי לך את זה, ועניתי על השאלה, פרפקט, בזמן, נכון גם. כאילו זה עכשיו, היית צריכה להיות עכשיו. היית צריכה להיות פה. אני פה כל הזמן. נהנת לי מנמוד. עכשיו, האם למישהו יש משהו שהוא לא ברור שכתב, שהוא רוצה, לא חייב להיות באופן פרטי, הכוונה שאלות כלליות. כשאתה מדברת על ירידה, נכון? כן. אוקיי, אז אם זה שנה של ירידה או חצי שנה או זה שנה של ירידה, נכון? זה תלוי איפה את נמצאת, כי הירידה היא זה לא רק שנה אחת, הירידה זה הרבה שנים, והעלייה היא הרבה שנים. זה לא יכול להיות ירידה של כמה חודשים? לא, לא. שנים לא. תלוי, אם את... אם יש ירידה, כדוגמה, כן? נגיד שהירידה היא 10 שנים, כן? נמצאת פה?
אז יש לך עוד שנים האלה לעבור. את הבנת? ותזכירי לך לגבי ירידה, למה אנחנו בירידה? כי חוץ מגלי יש איזה למידה, זה מה, למה יש לנו ירידה לצורך עלייה? ירידה לצורך עלייה. כל הזמן תהיי למה לעשות. למה יש ירידה? כן, מה האופציות של ירידה? למה יש לנו ירידה? כי... על זה יש לך 30. העולם, הכל בנוי בצורה של עיגול. מה שההתחלה זה גם הסוף, והסוף זה ההתחלה, וההתחלה זה הסוף. את מבינה? אז כשזה מגיע לנקודה כזאת, אחרי זה מתחיל לרדת ועוד הפעם לעלות. תמיד יש ככה גם החיים של האדם, יש לו את העלייה וירידה, כי זה כמו מעגל, מעגל שכל הזמן חוזר על עצמו. ואז בגלל שיש את הירידה, אז גם אם יש שם דינים, אז יותר קשה. את מבינה? עכשיו, אם אין דינים, עדיין קשה, אבל לא כמו שיש דינים. עכשיו, אבל אמרתי גם, כשירידה יכולה להיות לאדם, אם הוא חיובי, ככל שהוא יותר חיובי, אז ירידה יכולה להיות פחות קשה, כי יש, דיברתי מקודם, אם את זוכרת בהתחלה, אמרתי, יש דין רפא ויש דין קשה. כשהדין הרפא זה בקושי מרגישים אותו, והדין הקשה שזה כבר מכה יותר חזקה וזה תלוי במהות של האדם. ושזה גם הדינים לא צריכים כל כך להפריד, כי גם זה בא לטובת האדם, זה לא לרעת האדם, ההפך, זה לטובתי. כי מכל דבר רע יש בו גם טוב. אז בוא נגיד שאדם עובר דינים, עובר משברים בחיים, אז קודם כל את מתחשבת, את נהיית אדם יותר חזק. ולא רק זה, גם לפעמים, יש מצב שיש לך, אם את פה, יש לך הרבה משברים, כן? כשאת מגיעה לנקודה הזאת, את כבר למדת ואת כבר חזקה, למה מכל העבר שיש לך מהניסיון, שאת צריכה בעתיד להיות מלחמה, נניח, כן? אז פה כבר עברת הרבה אימונים והרבה פייטים והרבה שרשולים וכל מיני זה, כשאת מגיעה לפה, אז את כבר חזקה ומחושלת ואת יודעת איך להתמודד. אז גם לפעמים הדינים באים בגלל שלאדם הוא צריך להגיע באיזשהו שלב לנקודה מסוימת, וכשהוא מגיע לנקודה הזאת הוא צריך להיות גם חזק ולהיות אדם שהוא מאוד, מאוד מחושל, כדי שהוא יגיע לשם הוא לא יישבר. כי אם אתי כמו אדם שגר חי על כפית של זהב, אז כל רוח קטנה הוא כבר מקורה. כל מעבר משבר קטן בחיים, הוא לא יכול להתמודד, ואז בן אדם מתאבד או עושה כל מיני שטויות. אבל אם את מחושלת בגלל העבר שלך, אז את הופכת להיות אדם יותר חזק, זה תלוי גם מה את צריכה לעשות בעתיד. אז בשביל זה אני אומרת גם חוץ מהעניין הזה של לתאר את הנשמה, כדי שתנקה, ולא יתבסף לה, אז יש גם את העניין של להיות מחושל ולהיות יותר חזק ממשהו שאמור לקרות בעתיד בשלב יותר מאוחר. Yeah. את מבינה? Yeah. אז זה גם הסיבות של הירידות והעליות והדינים. Yeah. יש כאלה שהתירים שהם הגיעו לגדולה ויש להם מידת הגאווה, וכתוצאה ממידת הגאווה הם לא מרגישים כמו איזה טווס מטורף, וכל העולם תחת היד שלהם, הם יכולים לעשות מה הם רוצים. והם אומרים, הכוחי והעוצם ידי, שאני, זה הכל בזכות זה שאני עבדתי ועשיתי משם הכל ההצלחה שלי, והוא מבטל את האלוקות, הוא מבטל את הכוח העליון שיושב מלמעלה ונותן לו את זה, ואז בום, ביום אחד את תראי פתאום, תפסו אותו בכל מיני דברים שהוא עושה, מעילות או כל מיני דברים כאלה, והוא מתרושש, יושב בכלא או לא יושב בכלא, הוא לא משנה מה שקורה איתו, וזה בעצם בא מכוח של הגאווה. שהגאווה, שזה אומרים, גם משפיל גאים עדי הארץ ומהשפטות ירים אביון. שזה אומר שגאווה זה אחד התכונות שהאדם הכי הרבה צריך לעבוד עליו, גאווה. כי כמו שאני הרמתי אותך, ככה אני יכול להוריד אותך. וכמו שההוא שלמטה האביון, אני יכול גם להעלות אותו, להרים אותו מהשפטות לנקודה הכי גבוהה שיכולה להיות. שזה גם תראה, הרבה פעמים בחיים, שאנשים שהיו עניים, פתאום בא להם מזל, מצליחים או הרוויחו בלוטו, לא משנה באיזה צורה, התהפך להם הגלגל. וגם בצורה כזאת מתהפך גלגל לשלילי או לחיובי, זה הכל תלוי באדם. ושזה אני אומרת שאדם
יש לו עושר, יש לו חוכמה, יש לו בינה, לא משנה מה, אבל יש לו איזה משהו שמעל האדם השני, שלא ישביץ בזה. כי זה לא שלך, זה קיבלת את זה במתנה כדי שתעשה עם זה שר עם אחרים, כדי שתיתן לאחרים, שאני נותן לך עושר כדי שתיתן את זה גם לאחרים, זה לא שלך. מה ששלך, שאתה חושב ששלך זה שלי, כן? ואני משתמש בך בתור, כמו הבנק, בוא נגיד, שממך תוציא ותשלח לאחרים. אם לא תשלח, אתה לא ראוי, אני אקח את זה ממך ואני אתן את זה למישהו שהוא ראוי. אותו דבר גם בטלנט, בתכונות שבן אדם יש לו. אם זה חוכמה, אז אם אדם מתחיל להשוויץ שהוא חכם, הוא פיקח, הוא טוב מכולם, הוא יודע הכל וכולי וכולי, זה גם כבר גאווה, ואז הוא מתחיל לאבד את הכוח הזה. אז כל כוח שיש לאדם מבחינת דיבור, לדוגמה, אם יש אדם שהוא כל הזמן יודע איך לדבר, איך לתת ספיץ', איך לדבר עם אנשים, והוא מתחיל להשוויץ עם זה ולהרגיש את עצמו מעל כולם, גם זה נלקח לו. כשמגיע, מתי זה נלקח? כשמגיע הדינים. כשמגיע הדינים אומרים, אוקיי, נתתי לך לחגוג, הנה עכשיו הגיע הדין, אני אקח את זה ממך. אז לפעמים אנחנו נראה אנשים שאומרים, או, אני רואה אותו כבר 10 שנים, 15 שנה חוגג ועושה כל מיני דברים שליליים. בסדר, חכי, כשהגיע הדין זה מחכה לו, ואז כל מה שהיה בעבר, הוא משלם על זה. כנראה כשלא הגיע הדין, כנראה שהוא עדיין בעלייה, כנראה שהוא עדיין בהצלחה. עכשיו יש גם עושר למשל שניתן לאדם, לא בגללו עצמו, זה הולך עד 4 דורות. זאת אומרת שאם הסבא שלי עשה איזה דבר גדול, דבר חסד גדול טוב שהשאיר אותו בזכות זה, אז הברכה שיש על הסבא עוברת עד 4 דורות. אפילו אם הבן הוא רשע, אז עדיין, בזכות הסבא, הוא עדיין מבורך. אם הנכד, דוגמה, רשע, כן? אז עדיין, ואחר כך עד דור רביעי, אם הם ממשיכים ברשעות שלהם, הכל נלקח מהם, ואז מתהפך עליהם כל הגלגל. אז בשביל זה... אבות אכלו בוסר ושני בנים תקהנה. גם אבונות הם ככה. גם אבונות. אבונות אבות, על הבנים בטח. כי למה? כי כשמדברת על אבונות, כי הרי אומרים, בסדר, אם אבא שלי או סבא שלי עשה אבון, למה אני צריך לשלם על זה? נכון. הוא עשה אבון, למה אני? אז זה קשור כבר לגלגול נשמות. אבא מתגלגל בנכד, והוא, הנכד זה אותה נשמה של הסבא שהיא משלמת על מה שעשתה קודם לכן. אתם מבינים שזה עובר כאילו עד 4 דורות, גם בעוונות וגם בברכה שיש על האדם. יש מכה לעולם? יש מכה לעולם? כן. עשית הרצאה על זה? מה קורה? מה יקרה את עכשיו? אני רוצה לעשות הרצאה על מפת ארץ ישראל. למה קורה את הדבר? אז בקיצור, ציינתי גם את מפת ארץ ישראל, שיש אותה פה נדמה לי. כן, כן. דבר אחד אומר, סליחה בהסכמה. איך? לא, אפשר לשאול. אפשר לשאול. מרשה? כן, כן. מה? עוד כמה אני? הרבה הייתי יודעת, אמא שלי ילדה אותי בבית בשבת, היא אסור לכתוב בשבת, אסור לזה. ואמא שלי לא יודעת לכתוב. אמא שלי, האבים שלי באו מתימן, הם לא יודעים לכתוב. אבל אני יודעת דבר אחד. אוקיי, עברת 45? רגע, רגע, תן לי לגמור עד הסוף. עכשיו, ארון שלי דתי, נולדתי בשבת, בטח לא כותבים. עכשיו, חוץ מזה שאני לא יודע אם לצפות, כן? אבל באיזה חג? אבל אני יודעת שאני לא יודעת. למה ציר הענבי? הנה, בבקשה. איך אני יודעת? רק את השנה הדינה? איזה שנה שנה? לא, אני יודעת בחנוכה. איזה? אתה מבין? בוא ניתן לך להם. אבל לא, האחרים יודעים כשהמכולת של האורות נעברה. אבל למה שאלה? אני אגיד לך מה, אני מקבלת את האוטוס. אפשר את יודעת למה שאלתי? אז הדוכן ששאלתי אותך, למה אנשים בשליחות הם הולכים בגיל 42? כמו אלביס פרסלי, אני כתבתי על אלביס פרסלי. כן. את זוכרת? וביקשתי לך פתרון הזה, למה הם הולכים בגיל 42? יכול להיות שאתה לא יודע סתם מה שנכנס לראש. אני אומר, במקרה ולא היית בכיוון הזה, לא חזרת.
אין מתקשתי לא היה יהודי. בגלל זה אולי. אין שום קשר, אין מצב כזה שכל אדם בגיל 42 ימות בגלל דבר מסוים. כי כל אדם יש לו אורך חיים שונה מאחר. אז אין מצב כזה, אם מישהו יגיד לך, או אלביס פרסלי ב-42 הלך... לא קבוע לי אלביס פרסלי, אבל הרבה אחרים. בסדר, אבל גם הרבה אחרים הלכו בני 100.